שלוש שגר, שתיים שלוש שיגור, שיגור בשידור ושיעור בעזרת השם. יש מישהו בבית? יש כאן מישהו על הקו? נקווה שהפיסטוק לא יעשו לנו בלגן ונצא לדרך בשמחה ובצהלה ובדרורות ובשמחות. טוב, מישהו על הקו שיש לנו את המאזין או המאזינה הראשונה? למה הירוק הזה מעוטט? מעניין למה. יש מישהו על הקו? אם שומעים אותי, אני פשוט שמתי בשניהם, אז תיכנסו דרך מפתח הגאולה, יותר טוב. גם ישמעו יותר טוב, אני רואה שהירוק פה מעוטט. זאת אומרת שהוא הולך להיגמר הבטריה שלו. נחכה שיעלו ויבואו בעזרת השם. בואו נראה. טוב, האם מישהו נמצא על הקו? עדיף לראות את השידור דרך, אני אומר למי שנכנס, לשי ולכל מיני אנשים שנכנסו דרך האתר הרגיל, תעברו למפתח הגאולה. גם אפשר לראות את השידור יותר טוב, וגם... טוב, אני מתחיל את השיעור, יש לנו את המניין הראשוני במפתח הגאולה. ושימו לב כמה דברים שהם חשובים, שאנחנו בעצם בהם פותחים, בהם אנחנו מדברים. תראו, מה שככה עלה לי בתקופה הזאת, מיוחד שמאותה תקופה של יעקב אבוחצירא, ואחר כך לבבא סאלי, שאלו שני כוחות שיחד עם... הרי מי אלה הכוחות האלה? זאת אומרת, כל אלה שחיו במנידה הזאת מיום הקמתה, הקדוש ברוך הוא שם פה כמה צדיקים, זאת אומרת שיש בכל תקופה למד וב צדיקים, הלמד וב האלה היו פה... בדרך כלל נקראים צדיקים נסתרים, אבל הכירו אותם ברוב יומיהם, כמו הראשון, כאילו זה, וכמובן, בבא סאלי הכירו אותו גם קודם, אבל למשל חיים כהן החלבן, והרב וולטוך, והרב, יש הרבה הרבה אנשים שהם היום מוכרים, אבל בחייהם לא ידעו מי הם, כמו יוסף דיין, כמו... יש לנו את הרב אברהם פיש, אני לא יכול עכשיו לזכור את כולם, אבל בוא נגיד ככה, שמה הם אותם צדיקים, מה הם עושים, הם באו בעצם לשמור על הדור הזה. עכשיו, אלו גם, בגלל שהם היו חייבים לחיות פה, אלה גם יהיו השופטים של הדור הזה. כל אדם שעולה אחרי 120, אז הוא עולה כמובן למשפט על כל מסכת חייו, והוא מוסר דוח, וחייב לשפוט אותו מישהו שהיה חי פה, זאת אומרת, לא יכולים להביא מישהו מהמאה הקודמת או שלא הבינו את התקופה. אלה כולם הבינו את התקופה, מכירים אותה ויודעים איך היא התנהלה, וככה גם ניתן לעשות אצל הקדוש ברוך הוא הכל ישר, הכל מסודר. עכשיו תראו, בתוך הדברים שאנחנו חווים, אז כדאי מאוד שאני אעשה פה, אנחנו בעצם רוצים לעשות... בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו את האפיק ואת האולפן המיועד. אני חושב שהיום זה יותר מכל זמן אחר חשוב לקבל את זה כחלק של הצלת חיים לאומי הכי גדול שיכול להיעשות אי פעם. ואני אומר שכל אלה שאיתנו ויכולים להביא עוד אנשים איתם, לא בשביל רייטינג, אלא בשביל לעזור להקים את האפיק שידור הזה.
נכון, הבן איש חי, הוא שייך למאה הזאת. מתי הוא נפטר? נפטר במאה הזאת. תחילת המאה הוא נפטר. זה לא היה לפני כמה מאות שנים. זאת אומרת, הבן איש חי, יש כאלה שאני מכיר את את הבת שלו, את הנכד שלו, את התנין שלו, שהם גרים בטבריה עדיין, שתבין על מה מדובר פה, שאתה מדבר על הבן איש חי, ביוסף חיים הקדוש. הוא בניה בן יהוידע. טוב, עכשיו, בוא ניגע רגע בדברים הרציניים, שאנחנו ניקח את זה ל... התחלנו לדבר על הצדיקים, הנסתרים, ואלו שחיים או חיו פה. זאת אומרת, חייב להיות גם היום אנשים כאלה, אבל אנחנו לא יכולים לזהות אותם ולדבר עליהם כרגע. עכשיו, אני, מה שיותר הלך והתגבש אצלי באופן אישי, כאחד שלוקח את התורה כנר לרגליו, וזה לא משנה המראה, וזה לא משנה כל הפרוצדורה הסביבתית, מבחינת הרעיון, זה מה שיש לנו פה, מבחינת ה... וואו, עכשיו אני לא אראה את התרגומים, את ה... ואז אני ארוץ ברצף. היה לי בעיה לראות את ה... כי יש פה איזושהי בעיה בקריאת המודעות, אז בואו ניקח את זה בצורה הכי... אז פחות מודעות ופחות... רק אם בת שבע יכולה לשים את החשבונות לתרומות, נודה לה מאוד, וכמה שיתרמו יותר, ככה נקדם את הגאולה יותר, כפשוטם של דברים. אז ככה, אני ארוץ קצת ברצף על הדברים, אני פחות רואה את עכשיו את מה שנקרא את התגובות, אז נרוץ איתם ונסביר אותם, שנבין איפה אנחנו בעצם חיים. ולמה ציינתי את שני הגדולים האלה של יעקב אבוחצירא והבבא סאלי? אגב, אני אומר לכל אלה שכאן, שכל אלה שתרמו, וכל אלה שתורמים, וכל אלה שכתבו לי בקשות, אני אומר לכולכם, באילולה של הבבא סאלי, אצלו, בבית הכנסת, שצמוד לציון, שם עובר המקום תהליך של שיפוץ, ומה שאני... הייתי שם וביקשתי על כל האלה עם הרשימות, כל מה שהם העבירו לי, כל הבקשות, כל השמות, אנשים שיחזרו בתשובה, וממש עם ישראל במיטבו, כל מי שצריך רפואה וזיווג ובנים ובנות שיחזרו בתשובה, כל אלה עשיתי בקשה גם בהר ציון אצל דוד המלך, גם אצל הבבא סאלי. אז ככה שתדעו שזה הדבר שאני יכול להוקיר לכם, ואמן על כל מה שאתם עושים, על אלה שתורמים, באמת מרגש, זאת אומרת, ושם אני מסיים את התפילה ככה לקראת כמה, זה לקח לי הרבה זמן, לפחות שלושה מניינים, כי הרשימות של כל אחד היא משהו צריך או צריכה, ואני עושה את זה לאט ובכוונה, אז לכן זה לא קייך זמן. איך שאני לקראת הסיום, מגיעה יונה. בתוך הבית הכנסת מגיעה יונה, והיא נעמדת לידי, מסתכלת, ואני אומר, לה יונה, תעבירי את זה למי שצריך. אני עשיתי פה את כל הכוונות האפשריות, ואני מאוד מאוד משתדל ומקווה כאות הוקרה לכל מי שנותן יד בשביל להציל. אז מגיע לו גם שיתפללו, כי כל מי שמתפלל על חברו נענה תחילה. אז באמת שתדעו מכל הלב, אני את כל אלה שתורמות, תורמים, תרמו, מברך את כולכם בברכה הכי גדולה שיכולה להיות. אמן. עכשיו תראו, בואו ניקח עכשיו את הדברים לפרופורציות של מה שאנחנו חווים, ואנחנו צריכים לדעת להבין אותם. זאת הערה שאני ככה מעריך שהיא צריכה להיות. אנחנו נמצאים, נניח פה בפרשה, ואנחנו כולנו עם ישראל, פרשה שקראת פרשה ויראה.
פה מתחילות המכות של מצרים. הרגיל אותנו ללמוד ולקרוא על המכות והאגדה של פסח, ופה אני רוצה בעצם לפתוח את הכותרת. אני בעזרת השם, שהשם ייתן לנו את היכולות, את הכוחות, את התרומות, את מה שצריך, אני רוצה לעשות בעזרת השם בלי נדר, להקים איזשהו, על כל מה שאני עכשיו הולך לדבר, לעשות מזה ממש סדרה של שיעורים בסרטים, שיהיה גם את כל הראיות וההוכחות לכל מה שאני אומר. ופה אתם צריכים להיות קשובים בצורה אחרת לגמרי ממה שאנחנו רגילים. כי למה? יש איזשהו דבר בסיפור הזה של החוויה הזאת, שחייבים להבין שכל מה שלימדו אותנו, כל מה שלמדנו, הכל הוא מתוך מסכת של העלמת מידע והסחת דעת ושקרים ומה שאתם לא, שחלק יודעים, חלק חושבים שהם יודעים, קוראים לעצמם מוארים, ערים, זה לא נכון. כמה שהם חושבים וכמה שאנשים יודעים, או כמה שהם חושבים שהם יודעים על מה שנעשה, לפי המצב בשטח, הרי מה שאנשים היו צריכים להיות, אפילו שהם כותבים על האג'נדה 2030, אפילו שהם רואים את המערכת, איך היא קורסת, המערכת שהם בנו לעצמם בראש, היא תמיד הייתה קורסת. כמו כשבא אחר טרונה, שאנשים פתאום מאמינים לממשל שהוא אוהב אותם. כשהממשל של פרעו של היום אף פעם לא אהב אותך. לא רק שהוא לא אהב אותך, הוא תמיד דאג לדכות אותך, להשפיל אותך, להמציא לך המצאות, העיקר שתהיה עבד נרצע ומשועבד לכל הגחמות וכל המערכת הפרעונית שמתקיימת כבר במאה הזאת וכבר 200 ו-300 ו-400 שנה. כשהכל נמצא בתוך החלות של שקר ורמאות, ואת זה חייבים להבין. וכשאתה מצליח להבין איפה אתה חי, אז אולי, לפי המצב של האנשים כיום, אולי יקראו או יעשו משהו של התעוררות. ומה הדברים אמורים? הרי גם חיה שמנסים, אפילו לא חיה, אפילו חרק, אפילו נמלה, לא הכי קטן, אפילו זבוב, כשאתה בא ומנסה להעלים אותו, לתת לו מכה, הוא אחד נס ממך, דבר שני, תוקף אותך אם הוא חושב שהוא יכול לתקוף, והוא לא ילך למסור את נשמתו בחינם. אין לו נשמה, אבל בוא נגיד, מוסר את חיותו בזה שאתה תנסה להוריד אותו. אבל כאן אצל בני האדם שאמורים להיות חכמים, מורידים אתכם לאור היום. מזריקים לכם, אומרים לכם שיש מגפה, אתם רואים שאין מגפה, ואנשים עומדים בתור. ואלה שיודעים ורואים שהשם נתן להם ניצות של אמת, היו צריכים להפוך את העולם. אבל כל צורת הביטוי וההתבטאות שלהם, כנגד כל מה שהם חושבים שהם יודעים, מסתכמת בפירוק התסכול או הידיעה לתוך מעגל סגור של אנשים כמוהם, שנקראים במסגרת הקונספירטיבית אנשים שהחוק או מגדיר אותם כאיזושהי קאט או כאיזושהי אנשים עזועים ועלומי שכל, שהם החליטו שהם רואים את מה שכולם לא רואים, או שההפך, או שהם לא רואים את מה שכולם רואים, תלוי איפה אתה מסתכל, שבו הם אומרים ככה, אלה אומרים, הרי יש מגפה בתם בלוויזיה, איך אתה לא רואה? אתה שואל אותו איפה מתים, תראה לי, אומר לך באיטליה, אומר לך אמרתי לו, אבל איפה ראית שהיית? היית באיטליה? אומר לי, לא, ראיתי בטלוויזיה. זאת אומרת, אתה מביא לו תשובות חכמות, אתה מראה לו שהדברים האלה בעצם
שקרים, אתה מראה לו הוכחות שעשו חזרות, שבעצם אני יכול להקרין כל אדם ולעשות לו את אותן תופעות של עיבוד הטעם, של חום, גם עכשיו עם כל המיסוך של העננים ושתיית מים ומזון מורלים, אני יכול לעשות לו את כל התופעות, לקרוא להם מגפה. ומיוחד שאדם נמצא בסביבה מוקרנת, זאת אומרת שיש לו בבית ראוטר או טמבלוויזיה, או יש לו, הוא לא מבין שזה נשק קטלני שיכול לעבוד כנגדו. ומי שממשיך להחזיק את הטלוויזיות הבית, או שהוא נמצא בסביבה כזאת של טלוויזיה, הוא יכול לחטוף את כל הסממנים שיש במגפה, או בחרדת מגפה. זאת לא מגפה, זאת תקיפה אלקטרונית, שפשוט אנשים לא מובנים ולא מכירים אותה. עכשיו, שדוע, אני לא רואה את זה, כי התקלקל לי פה המסך הגדול, אני לא רואה את התגובות שלכם, אז תמעיטו בתגובות וזה יהיה יותר טוב. אני כל פעם מסתכל, ואם יש תגובות שהן לא לעניין, אז אני מבקש שמי שיכול, כי אני פשוט לא יכול לעקוב אחרי כל הודעות, אבל אם יש כל מיני בוטים וכל מיני מרעין בישין, אז בבקשה שמישהו יתקשר אליי ויגיד לי ש... יש בוט כזה ואני אציא אותו, כי אין לי מוניטור שאני יכול לראות ואני משדר ככה בצורה הזו עקב תקלות חוזרות ונשנות שכנראה שלא נצליח בהן. אז ככה, בקטע של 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 אותה מציאות שאנשים חושבים שהם יודעים מה שנעשה והם בעצם לא יודעים מה שנעשה, ו אז מבחינת הרעיון כל צורת הביטוי שלהם, כל צורת הרעיון שהם חושבים שהם יודעים ומה שהם יודעים מעבירים הלאה, תבינו איך זה עובד. ניגש הבן אדם, מעלה סרטון שהוא ראה, העתק הדבק, הוא לא בדק אם זה נכון או לא, העתק הדבק, אולי זה שכנע אותו, ואז הוא, מה שהוא עושה, הוא שולח יחד עם דעתו לדבר שנקרא בעברית טופס, ממלא טופס פסיכולוגי בתוכנה בינארית שהכינו לו כבר מראש. זאת אומרת, ואת אותו טופס שנקרא פוסט בשפה שלהם, הוא בעצם ממלא. הפיסטוק ידאגו שמקסימום יצפו בו כמה עשרות אנשים, במקרה הטוב, ובמקרה הפחות טוב כמה בודדים. זאת אומרת, הוא חושב שעכשיו יש לו 5,000 או 10,000 חברים בתוך ה... והוא עכשיו העביר את המסר. אז שתדעו, כל אנשי הרשתות והפיסטוקים והטלגרם והוואטסאפים, זאת אומרת, הם כל כך מתוכננים ומתוכנתים ויודעים בדיוק מה אתה תעשה. אז הם מראש, מראש הכינו את כל התשתיות ואת כל הדברים בשביל להעביר את המסר שלך למסגרת מצומצמת וסגורה. זה רק שתדעו. לכן, בשביל לפעול באמת, בשביל לעשות שינוי אמיתי, ואני אומר לכל אלה שבאים ונמצאים, ואני אקרא לכם בקרוב, ממש בימים הקרובים, כי הגעתי למסקנה, תראו, הסיפור הזה של להקים אפיק שידור, שיכול לעשות פה מהפכה יחד עם כל האתר וכל מה שאומר שם, יש לו עלות החזקה שוטפת של... ביחד עם הוצאות הרקמה של כמה מאות אלפי שקלים. זה לא בשמיים כשמדובר על 500 איש שכל אחד מוציא כל חודש 1,000 שקל, או 500 או 1,000 או משהו כזה. ואז הוא מציל את חייו, לפחות בפוטנציאל, הוא עשה איזושהי פעולה שהיא מראה שהוא באמת רוצה לחיות, והוא לא סתם איזה אבוב שאוב שיושב פה מתוך, אני לא צוחק אתכם, זה כמו סוג של אבוב, סוג של בלון, סוג של התנפחות, וחוץ מלכתוב וחוץ מלדבר וחוץ מלהעלות את ההגיגים שלו, לא עושה שום דבר. זאת אומרת, בשביל לעשות משהו, בשביל לצאת מהמטריקס הזה, בשביל לצאת מכל מערכת הכישוף הזאת, יש וחובה לעשות. ומי שעושה, אז אנחנו פה מזמינים את כל מי שרוצה להצטרף, ותדעו שאנחנו נעשה את זה, מה שנקרא, גם לקהל של מנויים, שבו אנשים
התחייבו, כמו שתראו, לתמנון יצחק יש 50 אלף צופים מנויים, שכל אחד משלם לו כל חודש 1,000 שקל. מי שיודע לעשות מתמטיקה, נכנסים לאדם אחד 50 מיליון שקל, והוא לא עושה עם זה שום דבר. אני, לא שאני בא לתקוף את השם שלו, אבל אני רק אומר, ויש ארגון הידרדרות, שבו יש כמעט 300 אלף מנויים, שכל חודש משלמים להם כ-1,000 שקל למנוי. זאת אומרת, מאיפה מגיע 1,000 שקל, לפחות התחייבות בשנה? מזה שאנשים שהם לא מבינים, כמו שהם שומרים שבת, כמו שהם מניחים תפילים, הם חייבים להבין שהם חייבים לעשות דבר ראשון, רב אחד בלבד. לא שניים, לא שלושה, לא ארבעה. אמרתי את זה גם לאלה שעושים ורוצים להעלות לנו שידורים, או זה, אני, אין לי שותפים. אף אחד, מי שרוצה לבוא, מכל האנשים שמכירים אותי, ואני מכבד את כולם, הם יכולים לבוא ולהצטרף, אבל במסגרת הגבול שיש כאן הנהגה, מנהיג והחלטות. אין פה רוח שיתופית שבו אתה לוקח איתך עוד אנשים. עכשיו, השותפים האמיתיים זה אותם אנשים שמשתתפים וקמים לעשות את זה. עכשיו תראו, אם יש לנו היום פה מאות צופים, אני לא, 40 צופים, וכל אחד מדמי המעשרות, המעשר זה דבר שהוא חובה. אני לא סתם חוזר, לא שאני כך אוהב לדבר על הדבר הזה, אבל מעשר, תרומות וצדקות, זאת אומרת, של זוג שחי, זאת אומרת, זה לא פחות מ-1,000 שקל. כי למה? כי אי אפשר לחיות פחות מ-10,000 שקל. זאת אומרת, נקודת או מקור ההכנסה שלך הוא חייב להיות 10,000. זאת אומרת, המעשר המינימלי שלך זה 1,000 שקל לחודש. עכשיו, יש כאלה שמעבירים 30,000, אז בהתאם. עכשיו, העניין הוא שאני צריך התחייבות של האנשים לפחות לשנה. התחייבות שיתנו צ'קים דחויים, שעשו הוראת קבע, לא משנה מה. ובזה אנחנו שבוע הבא, בעזרת השם, תוך שבוע, מרגע שבעצם יש לנו את המאה המנויים האלה, שכל אחד יוציא והתחייב על 1,000 שקל לחודש, זאת אומרת, אנחנו מקימים את האתר, יש לכם ארפיק שידור שמשדר בכל הצורות, עם אתר, עם עריכה, עם סרטים, עם הכל. וזה עלות מינורית וכמעט כלום, לעומת כל אלה שיש להם מיליונים ולא עושים עם זה כלום. זאת אומרת, לכן אתם יודעים שגם לא מבינים דברים בשם אומרם. זאת אומרת, כל מה שעושים, כל השאר, מעתיקים, גם הרבנים למיניהם, מעתיקים מהשידורים האלה, מהשיעורים האלה, לא מביאים דברים בשם אומרם, לא מבקשים רשות, גונבים דעת, והם חושבים שהכל מותר והפקרות. וזה רבנים מוכרים, במיוחד אלה שהזכרתי קודם, שאמרתי, אני לא מחפש לריב עם אף אחד ולא מחפש שום דבר, רק לוקח את זה, מה זה? אני לא רואה מה כתוב שם, וחבל שה... הדברים האלה, אתם יודעים מה, אני אנסה לראות אצלי פה את השידור מכאן, אז אולי אני אוכל לראות יותר את התגובות שלכם. בואו נעשה משהו ניסיון, רק שנייה, מחילה מכבודכם, תכף תראו מה אני אעשה. הבנתי. תראו רגע, אני אומר גם לאיתן תודה רבה לכל מי שתרם וכל מי שעשה. אני רק לוקח את את הדברים האלה מבחינת איזשהו קריאת חירום, ואני לא צוחק, זה ממש קריאת חירום. ואני אסביר לכם למה זה קריאת חירום. אנחנו נמצאים בעיצומה של ביצוע תוכנית. ביצוע התוכנית הזאת כבר מתקיים כמה שנים. הוא עלה שלב ועולה עוד שלב ועולה עוד דרגה. כל המלחמה הזאת היא הסחת דעת. מעסיקים אותך, הרי מאיפה אתה לוקח את המקור שלך? המקור שלך זה כל מה שאתה מותקף סביבך. תשימו לב. ביום שמחת תורה
בתאריך, ש... אני לא אוהב להגיד בתאריכים שלהם, שמחת תורה זה היה יום שבת. שעה, חמש, שש, שבע בבוקר, התפרסם הסיפור, למרות שהטבח היה בחמש, שש בבוקר, בעיתונים זה כבר היה בלילה, ביום לפני, בישראל היום, הגדילו לעשות, ידעו על המתקפה עשרות שעות קודם. זאת אומרת, העיתונות, ואתם יכולים לראות את זה גם היום, היה פיגוע ברעננה, שידרו שעה לפני הפיגוע שיש פיגוע ברעננה. אז תבינו דבר אחד, הדברים האלה מתוכננים. בשביל למה עשו פיגוע ברעננה, שהיא תהיה צדקה לה ולשכנותיה, כשאנשים יגידו, תשמע, בטח בוא נשים בכניסה לערים שומרים. זאת אומרת, מה שיעשה פקקים, מה שירגיל אותך לגטו, מה שייתן לך כבר תחושה של אתה כביכול חלק מההגנה או על אי הגנה, זאת אומרת שאתה כבר בהשגחה, וכל זה בתוספת כל ה... אבל לא צריך לשים שמירה, כי נסביר לכם למה. בואו תבינו כמה הם משקרים. המצלמות שנמצאות כל חצי מטר בכל עיר ועיר ובכל רמזור ורמזור ובכל דרך שאתה נוסע, זאת לא מצלמה רגילה, תתבוננו היטב. המצלמות האלה גם אם תשים כיסוי ראש, הם ידעו שזה אתה. עכשיו, אם תשים אפילו כסדה, הם ידעו שזה אתה. עכשיו, זה מצלמות כמו רנטגן. אז זאת אומרת, עכשיו, מכיוון שאתה גם משדר, איך אתה משדר? אם לא הזריקו לך, אתה משדר דרך הטלפון שלך שמצוי עליך כל רגע ורגע. זאת אומרת, הטלפון שלך מזהה אותך, הוא מעביר למערכת. המערכת אומרת, הנה, עכשיו, ראיתי את התמונה שלו, הוא נסע בכביש ירושלים או בכביש חיפה, אני יודע בכל רגע נתון איפה הבן אדם נמצא. זאת אומרת, הרי זיהוי של מחבל יש להם במרתפי החרטת שבק מוסד, אז הם יודעים שאיפה הוא נמצא כל רגע נתון, וגם ידעו על אותה מלחמה שמתפתחת. מי שהטרם מבין שהכל ידוע ומתוכנן מראש. עכשיו, הדברים הם מבחינת הרעיון, שנוכל להבין איפה אנחנו חיים. בעצם מישהו פה מתכנן ומבצע. מתכנן ומבצע. הוא גם קצת רוצה שנדע שהוא מתכנן ומבצע. והוא כל כך השתלט פה על כל המרכזים שאנחנו סובבים אותם, אז זאת אומרת שהוא כבר לא חושש ממך, כי הוא תהליך הניסוי, מה שעושה היום ברעננה, זה בעצם הפיילוט שלו, כמו שהוא חשב, יצליח לו בקלות, הוא יסגור את הערים, התושבים יגידו, די, נכנסים אלינו הביתה, אז אם אתה לא עדיין הסכמת לו, אתה תסכים לו בדיעבד, בדיוק כמו עם הזריקות, ובדיוק כמו עם שאר הדברים. עכשיו תראו, הדברים האלה הם צריכים, אז התחלנו להגיד שבשבת בבוקר, הייתה מתקפה, כביכול, מתקפה מטעם הרשויות כאן, זה לא, הם פשוט הפעילו את החמאס שיראה שיש לך אויב, כמו שהם הרגילו אותך שנים שיש לך אויב. עכשיו, ואז מה קורה? ביום ראשון בבוקר, פתאום אתה יוצא לעיר, פתאום אתה רואה בתים מחוסים בדגל של הכישוף, תכף אנחנו אמרנו שזה שיעור כישוף, תכף נסביר את הכל. הדגל הזה מכוסה, ואתה רואה את הדגל הזה בכל צומת, בכל כביש. אתה הולך לקבל חשבונית, קנית לחמניה, כתוב ביחד ננצח עם הסמל המכוער הזה. עכשיו, זאת אומרת הרי בשביל להכין כזה קמפיין, מי שקצת מבין בעולם הפרסום, או בעולמות כאלה של גרפיקה ו... הכנת שלטים בכאלה כמויות, זאת אומרת, זה היה מוכן מראש. היה מוכן מראש. הסיסמה הזאת היא כפירה בבורא עולם. כי היה צריך לכתוב, הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את עם ישראל. הם לא מערבים את הבורא פה. הם לא מערבים את הבורא. וגם מה קרה פה? אני רואה את השיבוש, אצלי אני לא רואה את השיבוש, אני רואה אותו שהוא משבשים לכם. עם אחשימם.
וגם יש את המספר 33 למעלה. אני לא רואה אצלי שיבוש, אתם רואים אותו אצלכם, אני רואה אותו פה ב... אני רואה אותו ב... במוניטור הקטן, שהם עשו את השיבוש. אתם רוצים שאני אצא ויחזור? אפשרי, כי הם יעשו לנו פה... חזר, אצלי הוא חזר. משבשים, מה חשבתם? בשביל זה אמרתי, אם יש, כשיהיה לנו בעזרת השם אתר, לא יוכלו לעשות את זה. בתוך האתר אתה יכול לצפות בצורה חלקה. אז אנחנו נזקקים להקים את האתר. אספנו חלק מהכספים בעזרת התורמים, אבל אנחנו צריכים מאות אלפי שקלים. זה לא, אי אפשר לתרום 26 שקל ולא 100 שקל. עם כל הכבוד לכל אחד שתורם ותרם. בקיצור, אז רק שתדעו. הכל חזר, אצלכם אני גם רואה פה, אז יש לי פה מוניטור נוסף שאני בעצם רואה את השידור. בקיצור, אז העניין הזה של, של אותה פרסומת, אותה מערכת שפרסמה קודם כל בעיתונים לפני שהאירוע קרה. גם היום יש לנו תיעוד של שעה לפני האירוע ברעננה, מפרסם את התשקורת. עכשיו בישראל היום, שעה לפני שיש פיגוע ברעננה. זאת אומרת, אז תבינו שיש פה תוכנית. עכשיו, מכיוון שהתוכנית הזאת, אתם חייבים להבין איך היא פועלת, ופה אני תכף אגע בכל מה שהיה. תצאי ותיכנסי, למי שהשידור לא חזר, אני אומר ללבנה, תצאי ותיכנסי, אם היא שומעת אותי. אני חושב לעשות גיוס המונים, רק אני פשוט לא כל כך... לא מנסים, צריכים להקים פה צוות, התחלנו לבנות אותו, זה צוות ראשוני, נשמח מאוד שמי שיוכל להצטרף. כן, מה שאומרת בת שבע, אם אתה יודע לעשות גיוס המונים, אנחנו הראשונים, תבינו, אני בן אדם אחד. אין פה, וכל אלה שבאים, זה אנשים שבאים מהתנדבות, אנשים שבאים מתוך ההיכרות של השנים האלה, זה אנשים. אני אומר ללבנה, תיכנסי ותצאי מהשידור, תחזרי חזרה. זה לא עבד לי השידור, זה פשוט לצאת ולחזור. ואני באמת אשמח לאנשים שיכולים לבוא ולגייס ולמצוא. אנחנו צריכים כמה מאות אלפי שקלים, ומחר העסק הזה רץ, ולא יהיה מישהו במנידה הזאת שלא ידע על מה שאנחנו מדברים. מה שהם יעשו עם זה, זה כבר עניין אחר. אבל בכסף, זה התרגיל שאיתם הם עובדים, זו הדרך הנכונה והבטוחה היא לייצר את הדברים האלה. אל תשכחו, אני לא פה מדעת עצמי, אני עושה פה שליחות. אני, כמו שיש עכשיו את הבבא סאלי ואנשים הדליקו לו נרות, יש פה מישהו שיש לו כוח בדיוק כמו של הבבא סאלי, לא פחות. הרבי חיים כהן החלבן זה מישהו בעוצמות של הבבא סאלי. פשוט רק אתם לא הכרתם אותו. רואה שנים קדימה, רואה אחורה, רואה הכל. הוא חלק מאלו שאחראים על הגאולה. אני עושה שליחות. ומי שמכיר אותי יודע, אני דובק בשליחות הזאת, אני נותן את הנשמה בשביל להציל אנשים. כשאומרים לאנשים לתרום, זה לא לתת לי 20 שקלים. לא צריך, תודה. אנחנו צריכים מאות אלפי שקלים, ו-100 איש שהתגייסו עם 1,000 שקל לחודש, אז אפשר להתחיל עם זה. וזה מה שצריך. אני כבר הורדתי את הכפפות, לא מתייפייף ולא מצטנע ולא זה. אני יודע, אני גם במצוקה,
מה המצוקה שלי? אומרים לי, חיים, מה אתה נורמלי? מה אכפת לך שיחיו או לא יחיו? אף אחד לא רוצה לעשות כלום עם עצמו, אז מה אכפת לך? אני אומר, תשמע, אני קיבלתי שליחות. והשליחות הזאת היא לפרסם את הדברים האלה. כל עוד אני יכול לדבר, ויש עוד מעט הרשתות האלה יסגרו לכם אותם. מה אתם חושבים שיתנו לכם אותם לנצח? זאת אומרת, הם ירגישו שעכשיו המידע, כמו שעשו שיבוש, שרק התחלתי לדבר איך הם עובדים, אז תבינו שהם לא ייתנו לך, חס וחלילה, אבל הם יעשו הכל בשביל לא לתת. אז אתה חייב להיות, אומרים מי זה חכם, זה שרואה את הנולד. אתה חייב להבין שכל העסק הזה חייב להיות יותר חזק. הכוח, מכיוון שאנשים לא באים להתנדב, כולם עסוקים באזור הנוחות וחייבים לשלם משכנתאות ואת כל העבדות והשיעבוד, אז הנה, אתם רואים, עכשיו סגרו את השידור עוד פעם, כי עוד פעם דיברתי עליהם. אז הנה, אתם רואים, יש פה מישהו שאני מאחל לו, ואני מדבר איתו כי זה או איש שבק, או איש מוסד, או איש שקשור לפיס, אבל זה בדרך כלל אנשי מערכת, הם קוראים לעצמם אנשי מערכת הביטחון. ביטחון של מי? מישהו פה בטוח? מישהו בטוח שיוצא מהבית והוא חוזר הביתה? זאת אומרת, אבל זה, המורכבות פה היא אחרת והרבה יותר גדולה, ואני אגע בה, בדברים האלה שנוכל להבין איפה אנחנו חיים. אז עכשיו תהיו בהקשבה מלאה, ובלי תגובות אם אפשר, ואני אסביר איפה אנחנו נמצאים במציאות שלנו. מי שפתח השבוע, או בכלל משחר ילדותו, הוא הכיר את ההגדה של פסח. ההגדה של פסח היא לילד קטן, כמו שאנחנו היינו ילדים, נשמעת כמו ההגדה של האחים גרים או של דיסני. מבחינתנו זאת אותה הגדה, כי בגילאים האלה של 5, 6, 7, שלימדו אותך מה זה אגדות, אז אתה חייב להבין שכל מה שלימדו אותך, או מה שלמדת, או מה שאתה עצמך מלמד את ילדיך, את נכדיך, את ניניך, את אחייניך, אתה עושה את אותה שגיאה שעשו עליך. והדור הזה שיגדל, הוא יגדל כמו שאתה גדלת. ושזה גם הגענו עד הנה במצב המטורלל הזה שכולנו חיים בו כיום. עכשיו, מהו אותו מצב? תראו, אני אעשה פה סקירה קצרה. אני מבקש בלי תגובות עכשיו, כי אני גם לא רואה את התגובות שבה, ומי שיכול לעבור לאתר מפתח הגאולה, אני אשמח. טוב, מה זה? לא, אני אומר שההגדה של פסח, קוראים לה אגדה ב-A, אבל הקונוטציה לילד שעוד לא יודע להבדיל בין א' ל-A, זה כמו שהרגיל אותו שיש סיפורי אגדה. וכבר, ובכוונה עשו את זה, ככה קראו לזה סיפורי אגדה, וגם על התורה כתוב, ותסתכלו לבתי ספר חילונים, סיפורי התורה. ומה זה סיפורי התורה? אומר רבי שמעון בר יוחאי, אומר הזוהר הקדוש, מי שאומר או כותב שהתורה היא סיפור, תפח רוחו. התורה היא לא סיפור. התורה היא מפת דרכים. התורה באה ללמד אותך ואותך מציאות אמיתית. והשימוש בשיבוש השפה העברית היא שיצרה את מערכת הכישוף וההיפנוזה שבה אנחנו חיים. עכשיו תהיו קשובים ותבינו בעצם איפה אנחנו נמצאים. הרי התורה מספרת לנו בתחילת ספר שמות, כותבת לנו, אומרת לנו, תחפש את עצמך בתוך מה שאתה קורא ולומד. תחפש איפה זה נמצא כרגע. עכשיו תראו, אנשים בכל הארץ, אין פה אף רב, אף
בית ספר, אף ישיבה, אף מקום שמלמדים בו כישופים. והכישוף נמצא בתוך ארץ ישראל על כמעט כל עם ישראל. והם פשוט לא מודעים שהם מחושפים. הכישוף נמצא גם בעולם. בשביל לשלוט במצרים של היום, שהיא בדיוק מצרים של אז, עם אותו פרעו, רק שהיום קוראים לפרעו קלינטון, או אובמה, או מלך אנגליה, כל אלה פרעונים. עכשיו, מה המיוחד בפרעונים האלה שמצליחים לשלוט בעולם? עכשיו, אם אתה מבין שכשלא מלמדים אותך כישוף, אז יש לזה סיבה. כל מה שאנשים יודעים זה ככה. אחד מהמעון של צילה, מהגנון של פנינה, מכיתה א' של דינה, ומכיתה ג' של חנינה, ומבית ספר יסודי, מהמוסד, שזה אותיות סדום, ממוסד למוסד, מסדום לאמורה, מאמורה לסדום, וחוזר חלילה. כולם, מי שנכנסים לאוויר העולם, המוסד הראשון שהם פוגשים בו, זה בית המחלות. הדבר הראשון שרואה תינוק, אחרי שהוא לוקחים אותו מאמו, זה מזרק. עם 5-10 שיני נחש, שהופכים אותו או לבן שיהיה לו תכונות של בת, או בת שיהיו לו תכונות של בן, או שיגידו לו שהוא על רצף האוטיזם, על רצף הזה, הכל מתוכנן. הוא יהיה נכה, הוא יהיה לו בעיות נשימה, ולא בעיות גנטיות, מתוך אותן זריקות שהוא מקבל בינקותו. בנוסף, המוסד הבא זה מוסד המחלות שמתרץ, אומר לאימהות, לתת לתינוק אך ורק חומרים כימיים שמשבשים לו את התדרים של המחשבה, שהם נגד בורא עולם והמזון הטבעי של אמו. אחר כך, המוסד הבא שהוא רואה זה טיפת חבל, כי הטיפת חבל הזאת, מי פה עם ההודעות פה, אני אתייחס לזה רגע, אבל חכה עכשיו עם התגובות, אני אומר לניב, גוטר, תעביר את הדברים בבקשה, זה לא אברה כדברה, זה אברה כאדברה. ואני, אתה מפריע לשידור עכשיו, אז אם אתה יכול להרגיע, בלי תגובות, אני מאוד אעזור לך, אתה תעזור לי, אני אעזור לך, כי אני לא מסוגל, מזל שלא רואה את זה, את האותיות הלטיניות, שהן בעצם אמצעי הכישוף, שתכף נגיע אליו, כדאי לך להסכית, ללמוד ולשמוע. ואם אתה לא מתאים לשידור, לחיצה קטנה על העכבר, והוא ימלא אותך לכל המקומות ששם נמצאים כל השאר. אז לכן, רגע. נפרדנו כידידים, אני מקווה. יש פשוט פתוח בקבוצה השנייה, ואני מבקש עוד פעם מי שיכול לעבור לקבוצה שנקראת, לא קבוצה, אלא אתר שנקרא מפתח הגאולה. פשוט כל המגיבים האלה וכל כן, הביט סודר, הכל בסדר. אנחנו בעזרת השם, בואו נתרכז במה שצריך.
טוב. בואו רגע ניגע בדברים ש... כי אני פשוט אומר ככה. בבקשה, אל תגיבו. לא, אני, זה לוקח לאנשים זמן. וכדאי מאוד שתקשיבו לכל מה שאני אומר. הקדוש ברוך הוא ברא בבריאה, בריאה מופלאה. אם תפתח את התורה, יש לך נשים מניקות. תכף אנחנו נגיע לזה, ואני בכוונה עכשיו עובר קודם כל על הרצף של איך זה לחיות במנידת ישראל, ואיך זה לחיות בעולם עם ההתרגלות הזאת לחיות כגוי. ברגע שאישה נותנת לתינוק או תינוקת שלה, מלבד העשר זרק יא, שהתינוק המסכן הזה עוד לא הגיח לעולם חטף, והיא עצמה, האימא, קיבלה אפידורל שמשתק לה את השכל חוץ, כי כל דבר שיש בו מזרק, יש בו חומרים שיעשו אותך או אותך למשהו אחר ממה שהשם ברא אותך, שיבוש של ה-DNA. אתם חייבים להבין, כל דבר שיש בו מזרק, למעט עקיצת נחש, שגם את זה אפשר לבלוע, לא, זה הדבר היחידי שאתה יכול להשתמש בו, כי זה שן הנחש, והשן הנחש המתכתי בנוי על אותו עיקרון, שאותו שן הנחש שעקץ מישהו או עיקיש מישהו, זאת אומרת, אתה בניטרול הנסיוב החיובי והשלילי, ואתה מזריק חזרה, אתה מנטרל את הארס שהיה בו קודם. עכשיו, הדברים האלה הם... כן, תיכנסו לשידור השני. עכשיו תראו, במפתח הגאולה זה עדיף, ככה אני גם אראה את התגובות יותר, וגם... תראו את זה רחב יותר, וזה לא ככה. עכשיו תראו, אחר כך שהתינוק נולד, או התינוקת, אז תבינו, כשכבר מגיל צעיר, מאפסים אותם לצורכיהם, במיוחד בתקופה הזאת. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שילד שגודל על מטרנה כימית, ולא יונק משדי אמו, זאת אומרת, זה לא יהיה ילד של בורא עולם כבר. הוא יהיה ילד משובש, הגיע מבורא עולם ושיבשו אותו. שיבשו אותו בתוך כל המערכות, כי בהנקה שאמא מניקה את בנה, אנחנו לפי התורה ולפי תורת הסוד, שאם למשל גויה תניק ילד של בת ישראל, היא תפגום בילד. אבל ההפך, אם אמא היהודיה תניק גוי, הגוי מסוגל לעשות תשובה. רק בהנקה. הנקה זה מלשון להעניק, מלשון, יש בזה כל כך הרבה סודות. בהנקה הזאת, שהוא נמשל למן שהיה בארץ, במדבר, שמי שטעם אותו, יש לו כמה כינויים, טעמו כלשן, כלשד שמן, או כצפיחית בדבש. זאת אומרת, הדברים האלה דורשים ביאור, אבל שנבין שפה מדובר בדברים... דברים מאוד רציניים. עכשיו תראו. אחרי זה אני מתאר את הטלטלות שעובר הילד חוץ מהענקה. אני רק נוגע כרגע בראשי פרקים, בקרוב, בעזרת השם. בעזרת השם, אני אומר, זה הכל תלוי באנשים שמקשיבים, באנשים שרוצים לעזור. רק לעשות סרטים ולתת ידע, זה עולה כסף. פה אתם מקבלים שידור, אני הכל מתוך הנשמה, אבל בשביל להביא את הראיות ואת ההוכחות ואת האולפן ואת כל הדברים, שיהיה לכם גם קר נרחב, שיהיה אתר,
שיכנסו נשים מניקות, זה למה כדאי ללדת בבית. בשום פנים ואופן אני ממליץ לכל מי שאני מכיר לא ללדת, לא בבתי מחלות, לא להתקרב לטיפות חלב או טיפות חבל, לא להתקרב לכל מה שמריח ממסד. תתחילו לדאוג לילדים שלכם ותצילו אותם. עכשיו תראו, זה חייבים להבין ששם הדברים נמצאים. עכשיו, ומכיוון שאנחנו נמצאים עכשיו כמעט ברגעי השיא, שבהם אנחנו מתקדמים לקדמת האג'נדה שלהם, והמלחמה שברקע, המלחמה המבוימת השקרית שבאה אך ורק לחסל ולהשיח את דעת הקהל, שבשום אופן לא רוצה לצאת עדיין מאזור הנוחות, לא מבין שהממשל שלו הוא זה שמחסל אותו, לא מבין שהכל פה השחית דרכו. כתוב בבראשית או בנוח, שהקדוש ברוך הוא בא אל נוח ואומר לו, קץ כל בשר בא אליי. אתם יודעים מי זה קץ? קץ זה שמו של מלאך. ומלאה הארץ חמס. מה זה חמס, אתם יודעים? חמס בפירוש הארמי, העברי, חמס זה גזל. וגזל, בגלל שהגיעו לרמת הגזל בהרבה דרכים, בא הקדוש ברוך הוא לנוח ואומר לו, קץ, אותו מלאך שבראתי קוראים לו קץ, הוא בא לפניי ואומר לו, כי מלא הארץ חמס מפניהם והנני משחיתם את הארץ. עכשיו תראו, הסיבה שבה הוכרע הגורל הוא החמאס. עכשיו, אתם נמצאים היום כביכול במלחמה עם חמאס, אבל המלחמה היא לא עם החמאס שנקראים עזתים או ארגון. החמאס האמיתי הוא החמאס שהממשל וכל מה שאנשים עושים פה אחד לשני. אנשים גוזלים וחומסים אחד את השני. כתוב בהמשך הפרשות פה בשמות, ואנחנו אומרים את זה גם באגדה, או בסיפור של יציאת מצרים. ויראו אותנו המצרים. זאת אומרת, זה לא שהם עשו לנו דברים רעים. הם הפכו את האנשים לרעים. והרבה מאוד רוע משתולל ברחובות. והרבה מאוד חמאס נוצר מאותו רוע. עכשיו, הרוע מתחיל מכל רבות הממשל. זאת אומרת, על כל דבר שאתה עושה, אתה חייב שיגזלו אותך. המדרכה למי שייכת, אתם יודעים, לא לראש העיר ולא לממשלה. המדרכה שצבעו אותה בכחול לבן ובאדום לבן נועדה לקנוס אותך בלבד. וההכנסות הן לא מתשלומי החנייה, אלא מהכנסות. זאת אומרת, אתה קמת בבוקר, ירדת לקנות לחמניה ושוקו, נגזלת. כי הלחמניה צריכה לעלות 10 אגורות, 20 אגורות, והשוקו כנל. אבל כשזה מורכב מכל כך הרבה מיסים של גזל, שיש משגיח כשרות, ויש משגיח על המשגיח, ויש על המשגיח עוד משגיח, ויש במשרד הממשלתי, כל אחד חותך גזל. מוסיף לך 10 אגורות ללחמניה הפשוטה, ואז לפיך היא כבר עולה כמה שקלים.
ואם אתה קונה אותה עם איזה חתכת פרוסת נקניק או גבינה, היא עולה כבר 10 שקלים. זאת אומרת, פה גזלו אותך במאות אחוזים. למה? למה? עכשיו, אני מדבר רק על הדבר הראשון. איפה שתלך, הכביש הוא בעצם המודל לגזל הכי גדול בעולם, וגם לחינוך התעשייתי, נקרא לזה, של להפוך משהו מתעשייה למשהו גשמי, האנשה זה נקרא, להפוך את זה לאנושי. אתה נהג, אתה נוהג בתוך הרכב, ואין ספק שקודם כל, איך שנכנסת לרכב, גזלו אותך מכל כיוון. קודם כל מחיר הרכב. בכל מקום מכונית עולה, נגיד היום, מכונה סינית כזאת, מה שאתה קונה היום ב-100 או 200 אלף, עולה בסין 5,000 שקל. בארץ, נגיד, אם הובלה בלי מיסים, צריכה לעלות לך 10,000-15,000 שקל גג. למה זה עולה 200,000 שקל? כי גוזלים אותך. ואם אין לך 200,000 שקל, אומרים לך, תשמע, בוא תיקח הלוואה שקוראים לה ליסינג או שמיסינג, ויגזלו אותך גם בריבית על הגניבה שגנבו ממך. זאת אומרת, אוטו, עכשיו חכה, נכנסת ותדלקת את הרכב, אז הליטר דלק עולה 8 שקל, 7 שקל, עולה לממשל פחות משקל. למה גוזלים אותך בכל כך הרבה? אחר כך, בשביל לנסוע שאולי תדרוס מישהו או תדרס בעצמך, אתה צריך לשלם 2,000 שקלים, שזה גם גזל. ואם אתה יכול להגיד, אני לא רוצה לשלם אם אני אקרא לי, אבל אני אומר לך, לא, אם לא תשלם, נעשה לך המשפט וניקח את הרישיון וניקח את החיים. זאת אומרת, אחר כך חכה, לא סיימת. נסעת ונשברה לך הבקלית מפלסטיק. הבקלית מפלסטיק, אתה הולך לחתכת פלסטיק אדום, אתה בא לזה, אומרים לך, 2,000 שקל. רגע, 2,000 שקל? זה באוטו רגיל, בסיני המשוכלל, זה כבר 5,000 שקל פנס, מפלסטיק. איך יכול להיות? זה גזל. הביטוח זה גזל, השמי זה גזל. כולם גוזלים אותך, כולם תדע. אם היית נופל עכשיו לים, יש לוויתן בא בולע אותך. אז הוא בסדר לוויתן, למרות שאין לוויתנים שבולעים אנשים, בדרך כלל תדעו שאין לוויתנים, אנשים לא מודעים, אבל הם בכלל צמחוניים. הם חיים מצמחים, ודווקא לא כולם מדגים, אלא מאוכל שנקרא פלנקטון בשפה שלהם, סוג של מן שהלוויתנים ניזונים ממנו. אז כל הגודל הענק הזה, זה לא מזה שהם בולעים כל כך הרבה דגים או אנשים, או כל מי שחושב ככה או אחרת. אז רק שתדעו. ועכשיו מה שקורה, אז כל דבר שסביבנו, אתה קודם כל נמצא בחמאס וגזל. זאת אומרת, אתה אמרנו על הרכב, אני דיבר כרגע רק על הרכב. זאת אומרת, קנית פנס, קנית זה, דלק, ביטוח. חכה, לא סיימת. צריכים עכשיו לגזול אותך יותר. אומרים לך שבכביש צריך לנסוע על 80. נסעת 90, מחכה לך שוטר, ולוקח לך או את הרישיון או את הרכב, או כמה 2,000 שקלים. אתה משלם לעורך דין, שגם לוקח לך כמה 10,000 שקלים. בקיצור, איפה שלא תזוז, אתה בגזל. זאת אומרת, המיסויים, ועכשיו חכה, לא סיימנו, רק התחלנו ברכב, כמה עמדת באדום לבן, כנס, עמדת בכל הדברים האלה, הם, לא, חכה רגע עם הריביות. הריבית זה גזל אחר. תכף, אני רק רוצה להגיד לכם כמה אנחנו חיים בשקר. בתוך עידן אותו כישוף. עכשיו, לקחנו את הרכב, את ההוצאות שסביבו. עכשיו, אתם יודעים, באמריקה, אבא יכול ללמד את הבן שלו לנהוג, הוא הולך, עושה מבחן, והוא מקבל רישיון, לא צריך ללמוד אצל בתי ספר, מוסדות בנהיגה. מי צריך אותם? למה שאבא לא ילמד את הבן שלו? כמו שהוא לימד אותו על אופניים, ילמד אותו על רכב. מה הבעיה לשיא היום אוטו אוטומטי, תגידו? מה הבעיה? למה צריך את כל המורי נהיגה וכל אלה שזה גם גזל, וכל האגרות שיש בזה?
אז כל אלה זה רק הגזל הפשוט שאתה עובר בו בחוויה היומיומית שלך. זאת אומרת, לכל דבר שתרצה, תרצה לשבת על כיסא בים, יגזלו אותך. תרצה ארטיק, ארטיק עולה שקל, שם עולה 15 שקל. למה? כי זה ים. כי צריכים לגזול ממך. עכשיו, בהרבה מקומות זה ככה. עכשיו, הדברים האלה, בעצם זה שהם קיימים, גם בעולם החרדי, פתאום מגיע חתיכת לימון, אלפי דולרים, אלפי שקלים, מאות שקלים, על מה? לימון. אתה גודל על העץ מוריד, נכון, יפה, תיקח, 50 שקל, 70 שקל, 60, 30, מה פתאום להגיע לאלפי שקלים? זה גזל על החרדי. חכו, לא סיימת. איפה שאתה לא הולך, איפה שאתה לא הולך, שם יורידו לך עוד חמאס ועוד חמאס. ופה רק התחלתי. עכשיו בוא ניקח רגע את הבית שהאדם גר בו. איזו עניקה של גזל. קודם כל, תבינו, בארץ ישראל יש מיליוני דונמים שהם ניתנים לחלוקה לכל אדם בחינם. כך תבנה לך מבנה מודולרי, כך המדינה צריכה לתת לא לשכננו הפלסטינים, יהודה ושומרון וכל מה שקשור לארץ ישראל ניתנה לעם ישראל בלבד, למעט שכננו שהחוקיים, זאת אומרת, אם זה הדרוזים, שהם נחשבים לבני יתרו שיש להם אחיזה בחלק, ואם זה עוד כמה עממיים שקיבלו רשות לקבל חלק או חלקה. כל שכם שייך לנו. כל חיפה, היום מה שקורה, חצי מהערים בצורה מכוונת, חצי מה, לא מהערים, הערים, אלא מהערים ב-A. אתם רואים שבנו פה בכוונה שתי מדינות. כשהמדינה הראשונה הוקמה בשקר, בתוך יום שבת, בהכרזה, ושכנעו אותך בשקר הגדול, בכישוף הגדול, שאתה נמצא במדינה יהודית, ואתה ממש לא נמצא שם. עכשיו, כי גם אלה שחושבים שהם יהודים, שלומדים במוסדות רבניים, ברגע שהם מקבלים את הכסף שלהם מהממשל או מהממסד, אז בעל המאה הוא בעל הדעה, והם ילמדו שם וינהגו שם לפי מה שמחליט בעל המאה. ובעל המאה ממש לא רוצה שיהיו פה יהודים, כי התוכנית היא לחסל את המקורות ולהילחם בבורא עולם. עכשיו, אז אמרנו, יש מיליוני דונמים, ואם ניקח כמה יהודים באמת יש בישראל, הרי הביאו לפה אנשים שהם בכלל לא שייכים. זאת אומרת, מבלי לפגוע מאף אחד, הביאו פה עליות שלמות שהם הולכים לכנסייה. אז למה הם באו לפה? בכל האוקראינים, רוסים, כאלה שהם באו, הם ידועים שהם חוגגים סילבסטר, הם בכלל לא, אין להם שום זהות לדת היהודית. למה הביאו אותם? זאת אומרת, אם היינו מנקים את כל אלה, את הבדואים, שגם הביאו אותם בכוונה, ואת כל הפלסטינים, המיליונים, היינו נשארים במקרה הטוב 3 מיליון על מיליונים של מיליונים של דונמים. והשלושה מיליון האלה לא צריכים את כל מה שיש היום. כי ברגע שכולם הולכים, יש הבטחה אלוקית, שאם אתה הולך בדרכיו, אף אחד בעולם לא יכול לעשות לך כלום. המשוואה היא מאוד פשוטה. שעם ישראל יושב לבטח באוהליו, הוא יושב לבטח רק בגלל, אחד, שהוא מאוחד, 2, שהוא הולך בדרכי השם, 3, שהוא עושה משפטי צדק, אין עינוי הדין, אין עיוות הדין, הוא לא גוזל, והוא חי חיי רווחה, כי ארץ ישראל, הארץ עצמה, כשהעם, עם ישראל ששייך לו, היא נותנת לו הכל. יש פה מחצבים שאתה יכול למכור לכל העולם ולקבל פה בלי שום צורך במנדבות של אם ריקה.
המלח והפוספטים והחקלאות הישראלית, שמן הזית והיין של ישראל, אם היו יושבים אנשים במקום לעשות אותם מחושבי מחשבים, היו מייצרים פה היום כל האדמות שעומדים ריקות שנוסעים בכבישים. אם היו שם גפנים ועצי זית, שזה המשובח ביותר בעולם, וכל מיני עצי פרי שהארץ הזאת יודעת לתת, אתה יכול למכור לעולם, כולל כבשים, כולל חלב, כי זאת ארץ חלב ודבש, כולל הדבש של הדבורים. בלי האנטנות, בלי ההייטק, בלי כל החרטות של המגדלי בבל האלה שבנו לך, יכולנו כולנו לחיות בעולם אחר לגמרי. אין בו זיהום, אין בו שליטות, אין בו מחלות, אין בו זריקות, אין בו מתי מחלות. עם ישראל כמו שהוא חי פה וישב פה לבטח אלפי שנים קודם. רק מה קרה כשעם ישראל לא הולך בדרך השם? הוא מעמיד לו עוד נביא ועוד מזהיר ועוד נביא ואומר להם, אתם לא הולכים בדרך השם. אז היום אתם יכולים להגיד, יש לנו אליבי, מה שנקרא, יש לנו איזשהו גושפנקה, למה אנחנו מתנהגים ככה? כי כל מה שסביבנו שייך לגויים. זאת אומרת, אנחנו בעצם חיים בתוך גלות, בשקר, שקוראים לשם הזה ישראל. אתה בגלות, אתה יכול לחיות בצרפת, באיפה שאתה רוצה, באותה גלות. שם אתה תחיה יותר טוב מכאן, שתדע. שם עדיין עוד לא התהפכו לגמרי על האנשים כמו שכאן. אתם זוכרים שפעם היה מהפכת הקוטג'. מה זה מהפכת הקוטג'? היא סמלית, אבל היא גם כן ממסדית הייתה בסופו של דבר, אבל רק שנבין את הסיפור. מי שייצר את זה אמר, תגידו, יש מוצרים ששטראוס מוכרת, או כל מיני חברות, שטראוס זה בכלל גם כן חלק מהמזימה הזאת. זאת אומרת, איך יכול להיות שפסק זמן עולה באם ריקה 2 שקל ופה עולה 8 שקל? זאת אומרת, תסבירו לי איך יכול להיות, כי אם הוא מכר ב2 שקל, החנות האמריקאית מכרה ב2 שקל, זאת אומרת, היה לבעל החנות ולזה שבדרך ולהובלה רווחים. אז זאת אומרת, איך זה יכול להיות שפה מוכרים ב8 שקל? זאת אומרת, תראו איזה מידת גזל. אותו דבר בקוטג', למה הקוטג' או למה החלב צריך לעלות ככה? למה ככה? כי זאת, זה פרעו, זאת מצרים, זאת המנידה. אתה רק פשוט התרגלת להיות עבד, אתה פשוט לא הבנת שאתה עבד. אז צריך שידורים כאלה ושיעורים כאלה, שבאחד שנשלח על ידי בורא עולם, להעיר אותך. אבל אתה לא רוצה להתעורר. כי למה? כי למה אנחנו יודע שאתה לא רוצה להתעורר? כי אתה ממשיך לחיות. הוא אומר, טוב, הוא אמר, אז מה אם הוא אמר? אתה תמשיך לחיות, אתה לא תקום, ולא תצטרף, ולא תתרום, ולא תתנדב, ולא תקומו, ולא תעשו שום דבר. מעט גרעין קטן מתוך המאות צופים, או אלפי צופים שיראו את זה בסופו של תהליך, וישמעו את השידור הזה, עשרות, אולי בודדים אפילו, שיקומו ויעשו. זה הכאב הגדול, וזה החוסר זכויות שאני מדבר עליו. בקיצור, אז תבינו ש מה השאלה הזאת? אם הם גוזלים אותנו, למה צריך לתת מעשר? הצחקת אותי. מעשר זה לא משנה, הרי יש לך הכנסה ברוטו. הברוטו, קיבלת עכשיו צ'ק בביטוח חרטומי. הצ'ק בביטוח חרטומי, קצבת ילדים, קצבת סבתות, קצבת זה, 5,000 שקל. איך שקיבלת אותם? 500 שקל שמה בתוך מעטפה ומעשרת. ואומרת הרי מפרישה מעשרות לכבוד בורא עולם. זאת מצווה שאתה, זה כסף לא שלך, כי כל שקל שקיבלת, 10% ממנו שייך לבורא. ואם אתה לא עושה את זה, עוד יותר יהיה לך גזל, עוד יותר יהיה לך בעיות בחיים, ואתה אף פעם לא תתעשר, אף פעם לא תצא מהמעגל, כי אתה לא מעשר. ועכשיו, מי שגוזל אותך, זה לא, זה, הגזל נמצא בכל מקום, כי ככה אתה הסכמת.
איך אתה נדע שאתה הסכמת? כי אם החליטו שהקוטג' יקר, ושכנעו מאות אלפי אנשים לבוא לגור באוהלים ולעשות הפגנות, אז זאת אומרת שאפשר לשנות. לא שהורידו את הקוטג', אבל לפחות פסיכולוגית הם הראו שהם הצליחו לשתק פה את המנידה. עכשיו, אז אתם צריכים להבין שכן יש דרכים לשנות את זה, אבל השינוי הוא צריך בזה שמחליפים את הראש. אם התרגלת לביוב, אז אתה תמשיך לאכול ביוב. ואם אתה חושב שאם אתה תחליף את הביוב במחמוד ברח, או באחד מהלצנים שנמצאים שם, אתה נמצא באותה מלכודת. את כל הממשל הזה, על שריו ועל מפלגותיו, ועל כל זה צריך לעטוף, לשלוח אותם טיל קרקע חומוס לאנשים שייכים. ארץ ישראל חייבת להתנהל כמדינה, לא כמדינה, כארץ ישראל של עם ישראל, שבו, כמו שעשה חזקיה, נעץ חרב על כל דלת של בית מדרש ובית כנסת. ילד שלא ידע את כל המסכתות הכי קשות שיש בתורה, ידקר. וככה היה. וכל ילד ידע תורה ישר והפוך. למה זה קשה היום ללמד ילד תורה? למה ילד לא צריך לגדול? בוא אני אתן לך יאנה או דנה או לא משנה מי. מציאות אחרת. פה, באותה אדמה. בוא נעיף רגע בצד, שימו את הבתי מחלות בצד, שימו את החברת חשמל בצד, שימו את כל מה שאתם מכירים, שימו בצד. ועכשיו עושים עולם חדש, אני נותן לך עכשיו שטח, איך ככה? שכח כל מה שהכרת, וזה עוד רגע יקרה לכם, תרצו או לא תרצו, כי אתם תשכחו את כל מה שיש פה. אני אומר לכם עוד פעם וחוזר ואומר, יש לנו תחנות. זה הכל הולך לפי תשובת עם ישראל. התחנות, עכשיו התחלנו ראש חודש שבט, יש לנו תת וב בשבט. אחרי תת וב בשבט יש לנו א' אדר. אחר כך יש לנו ז' אדר. אחר כך יש לנו עוד פעם ראש חודש אדר ב'. הגעת לי"ד אדר. ולא היה שינוי. שבע שנות תופת שלא חלמת ולא הכרת, אולי בסיפורים שהשואה היא רק פתיח למה שהולך להיות. אז עכשיו, מי שלא רוצה לשמוע ולא רוצה להבין, אנחנו קיבלנו על עצמנו שזה המלחמה האחרונה, לפחות אלה שמאמינים, אבל בשטח עם ישראל לא מתעורר. אני רואה את זה על קבוצה קטנה. אומרים להם תתרמו, אומרים להם תתנדבו, אומרים להם, אז בודדים עושים את זה. אז זאת אומרת, עכשיו, אצל הקדוש ברוך הוא זה מיליונים. גם הבודדים האלה שעושים את זה, הם אצל הקדוש ברוך הוא שרית הפלטה. אבל אני לא מדבר פה, אני מדבר בשיא הרצינות, כי אני עושה שליחות. השליחות שלי לא באה לדבר ל-50 איש, היא באה לדבר ל-200 מיליון איש. אבל כי הדברים שאני אומר הם נכונים, רק מה, הם, וגם לטובת האנשים, זאת אומרת, לי לא יצא מזה כלום. אני לא מחפש פה מלכויות, אני עושה שליחות. השליחות שלי היא מחיים כהן החלבן הקדוש, שאמר לי, בא לפה בגופו, לבית הזה, חיים, אתה הולך להציל אותם, אתה הולך להפיץ. זה מה שאני עושה. עכשיו, נתן לי כלי, אמר לי, תשמע, לך תבקש מהם כסף, אין ברירה. למה צריך כסף? בשביל להפיץ, שיהיה שופר. אתם חושבים שישמע שופר, אתם חושבים שזה רק הקול של השופר? זה השופר, הפה שמדבר ומשפר כל הזמן. זה התדר. עכשיו, אז אם אתם חלק מהעניין, תצטרפו לעניין. אם אתם לא, ואתם שומעים פה רק משהו בשביל להעביר את הזמן, להגיד שמה נכון, הוא מדבר לעניין, לא לעניין. זה שטויות. אתה צריך להבין איפה אתה חי, איפה את חיה.
עכשיו, המשימה העולמית או הלאומית שלנו היא בעצם לעשות שינוי. כי אלה שהכריזו עליכם, הם הכריזו עליכם מוות. וזה לא צחוק, זה באמת קורה. זה, הם כתבו את זה, הם עושים את זה לך למעשה, אומרים, אני הולך לדלל 50% מהאוכלוסייה. 6.5 מיליון זריקות ומטושים, זה דילול אמיתי של האוכלוסייה, אם לא רק מוות פיזי, אנשים שהוזרקו, אגב, איבדו את ה-DNA שבהם, איבדו את כל הדברים האלה שהם בעצם אמורים לשנות לך את כל החיים. בקיצור, הרגע, אנחנו נמצאים ברגע שניונת. אנחנו בתוך תקופה שיש לאל ידינו לשנות. בזה מעטים מול רבים. עכשיו, עם ישראל חייב להבין, היית עכשיו בחנוכה לא פחות מחודש, עמדת והדלקת נר, הדלקת נר, הילדים שלכם הדליקו נרות איתכם. אם לא התכוונתם למה שאתם אומרים, אז אתם כופרים, ואתם באמת לא חלק מהעם הזה. כי ברגע שאתה אומר שאנחנו מעטים מול רבים, ברגע שאתה אומר שאנחנו בעצם כל אחד הוא אור קטן, ורק ביחד אנחנו אור אחד גדול ועצום. זאת אומרת, ואם אתה אומר ואמרת והתפללת והתכוונת, אז אתה חייב להבין שהדבר שאתה בעצם, אם לא התכוונת שבימים ההם, שאמרו לך, בימים ההם סיפרו לך, אבל בזמן הזה זה ההוויה. ההווה זה בזמן הזה. עכשיו, אם אתה לא התכוונת, אז אתה לא באמת מאמין במה שאתה אומר. זאת אומרת, הניצחון על היוונים והמית יוונים, זה מעט מאוד אנשים, 6 איש מול מיליונים, והם ניצחו אותם. זאת אומרת, ניצחון של מאות מיליונים של חיילים, איך זה יכול להיות? הרי אם אתה שם את זה במשוואה בין ניסי מצרים במכות, זה נס יותר גדול מהניסים שהיו במצרים. איך יכול להיות בית מקדש? אבא אומר לשישה בנים שלו, תשמעו, סוגרים את בית המקדש, אנחנו עכשיו הולכים להילחם פיזית. אומרים לו, אבא, עם מי? לא שואלים עם מי. אומרים לו, הם יודעים עם מי. זאת אומרת, הם לא שואלים אותו אפילו לא עם מי ולא עם מה. אבא אמר, אבא יודע, כהן גדול. מה זה אומר? שלא שואלים שאלות. זאת אומרת שהולכים מחר להילחם, זאת אומרת שאתה הולך להילחם, כי יש לך 3 מצוות בתורה שמחייבות אותך להילחם. הראשונה, ונשמרתם מאוד, ואחר כך כתוב בעוד מקום, ונשמרתם מאוד, זאת אומרת פעמיים מאוד לנפשותיכם. יש לך, זו מצווה להישמר לנפש. דבר שני, אומרים לך, אקם לאורגך, אשכם לאורגו. יש לך על זה כתפילה סדורה, כמצווה סדורה. זאת אומרת, ויש לך מצווה יותר חמורה, שאומרת לך פיקוח נפש. הוא דוחה את החגים, את השבתות, הוא דוחה את כל המצוות כולם פיקוח נפש. זאת אומרת, שאומר להם האבא יוחנן בזמנו ואומר, בניי, אנחנו הולכים להילחם. הם לא שואלים מי יצטרף, מי לא יצטרף. הם באים בדיוק כמו שמגיע דוד המלך מול גוליית. כל עם ישראל בשיתוק. יש מכונת ענק שהולכת להשמיד את ישראל. ודוד המלך מתייצב מאחורי הצון.
הזה. לא הבנתי מה היא כתבה. טוב, זאת אומרת, כשהוא אומר להם האבא, כהן גדול, אנחנו סוגרים את בית המקדש, תקשיבו טוב, אתם יודעים מה זה בית המקדש? מקריבים שם קורבן כל רגע, לוויים. אין דבר קדוש יותר מבית המקדש של עם ישראל. הוא אומר להם, אנחנו סוגרים. כי למה? כי פיקוח נפש גדול מכל המצוות כולם. אז אם הוא גדול מכל המצוות כולם, ואתם עכשיו נמצאים בפיקוח נפש, עם ישראל נמצא בפיקוח נפש, 6.5 מיליון אנשים שקיבלו זריקות מוות עם מטושי מוות, נמצאים בסכנת הכחדה. חיילים שמתים פה, הרי יש פה סטטיסטיקת מוות מתוכננת. יש בישראל למשל כבישים אדומים שגובים את חייהם של אלפי אזרחים כל שנה. נמכרו פה עשרות או מאות אלפי אופניים חשמליים לילדים שזה כלי משחית, יש בזה אלפי פצועים והרוגים. זאת אומרת, זה רק בקטנה. בבתי המחלות מחסלים פה באמצעות חרטות של המצאות של חיידקים טורפים, מחסלים פה עוד כך וכך אלפי אנשים. אתם רואים משבשים, בדיוק שאני נוגע בנקודות, זה קטע. אבל דווקא בערוץ השני, שתדעו שלא מפתח הגאולה, הם לא משבשים. כי אני רואה שפה, אני אולי, בעצם אולי גם שם משבשים, אני לא יודע, אבל כי פה אני את שני השידורים רואה רגיל. אז זאת אומרת שהאג'נדה הזאת מתקיימת בפועל, האג'נדה 2030 של דילול אוכלוסין, חיסול מסיבי של מחצית האוכלוסייה. יש לך כתבים, יש לך פרופסורים שמוזמנים ואומרים להם, הסכנה היא בלהביא ילדים לעולם שאנחנו לוקחים אוויר. תבינו, הכל יש לי תיעוד על כל הדברים האלה, ואתם בטח ראיתם את זה. זאת אומרת, הם אומרים שלהרוג אנשים בבתי מחלות או לא, או לתת לאנשים גלולות, או לא לעודד ילודה, או להמשיך ולהפוך מין את מינו, שאישה תלך עם אישה ואיש עם איש. זאת אומרת, כל אלה מקבלים כוח מהממשל. עכשיו, אתה, שאם אתה, יש לך טיפת ניצוץ יהודי בתוכך, היית צריך לקפוץ על הרגליים האחוריות ולמחות. חובת המחאה שלך היא לא קשורה עכשיו לכמות ולא לאיכות ולא לכל מה שאנחנו חושבים שצריך להיות סביבנו. המחאה שלך חייבת להיות בזה. קודם כל, נגיד אנחנו עכשיו רוצים להקים קהילה שתמחה, כי אתה לבד לא יכול למחות. אבל אם אנחנו 2,000 או 100,000, מי ידבר איתך? אבל קודם כל תהיה 1,000 ו-2,000. איך נהיים 1,000 ו-2,000? איך נהיים? קודם כל, הולכים אחרי מנהיג, הולכים אחרי הנהגה, הולכים אחרי רעיון, הולכים אחרי שליחות, הולכים אחרי איזשהו משהו שאתה מזדהה איתו, שאתה אומר, תשמע, אני מבין שעבדו עליי, אני מבין שאני חי בגזל, שגוזלים, מרמים, משקרים אותי. הפסקתי, הרי יש שני סוגים של, קוראים את זה בשפה היוונית, אחד סדיסט ואחד מזוכיסט. זה נהנה מזה שהוא מכה אותך, והשני נהנה מזה שמכים אותו. זאת אומרת, שני הדברים האלה קורים כאן בפועל, הממשל מכה בך, אתה נהנה מזה שהוא מכה בך, אז יש לך את השידוך הכי מוצלח בעולם, כל עוד אתה נהנה מזה שמכים אותך. זאת אומרת, אז זה כבר בעיה פסיכיאטרית שאין לי לפתרון, ואני חייב להתנתק ממנה, כי אני לא נהנה כשמכים אותי. זאת אומרת, ואני חייב לעשות שינוי בשביל להגיע לדברים האלה. עכשיו, אז עד כאן הגענו בחלק מהדברים שקורים, ומה צריכים לעשות, מה חייבים לעשות.
אז עכשיו אני חוזר לתחילת הכותרת של השידור. הגענו עד עכשיו בעניינים שקורים פה כאן ועכשיו ומתרחשים. עכשיו תראו. אני מדבר עכשיו מה זה כישוף. מה זה כישוף? איך זה בא? מי משתמש בו? איך משתמש בו? ובואו ניגע בדברים לפי סדרה. תהיו קשובים, בלי תגובות, כי זה רק ישבש את הרצף של השידור. ככה. קודם כל, היסוד שבכישוף, כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא לא ברא אותו כמו העולם שאנחנו מכירים כרגע. הוא היה עולם אחר לחלוטין, אבל עם פרינציפ ובסיס של אותו בסיס. יכולת האנשים, זאת אומרת, השם בעצם ברא את העולם באותיות שאנחנו מבינים שזה גם עם כוח חשמלי שנקרא תדרים. הכוח של האות יכול לברוא מציאות, הוא כל כך הקדוש ברוך הוא אהב את האנשים שהוא ברא, את האדם וחווה ואת קין ואת אבל, שהוא נתן להם להיות כמוהו. זאת אומרת, מה זה אומר להיות כמוהו? לברוא. והדור שאנחנו שושלת שיצא ממנו, ידע לברוא בעצמו את הצרכים שלו. עכשיו, איך הוא עשה את זה, ולמה הוא עשה את זה, ומתי הוא עשה את זה, זה לא הסיפור כרגע. אבל יש אפשרות שהאדם, אם יש לו ידיעה, הוא יכול אחד לשנות מציאות ולברוא דברים בתוך המציאות הכללית. שבעיני המתבונן ובעיני שאר האנשים, זה היום נשמע לו, כמו שהוא כתב קודם, סוג של ארי פוטר כזה וכאלה. עכשיו תראו, כל הארי פוטר הזה בכלל מבוסס על אותה מציאות קיימת שמישהו פה דאג להסתיר אותה. עכשיו אני אסביר לכם איפה הדברים נמצאים. לפני כמה מאות שנים, אני מניח כ-400-500 שנה, מישהו החליט להשתלט על העולם. איך הוא עשה את זה? וגם לפני 4,000 שנה, כשהיה שם פרעה, גם הוא החליט להשתלט על העולם. והוא עשה את זה. וההשתלטות שלו על העולם הייתה והצליחה בזכות יוסף. עכשיו, אחרי שיוסף עזב, נשאר לו השלטון במה שהשאיר לו יוסף. אבל אני לוקח אותנו רגע למציאות האחרת שמישהו פה דאג שאו נשכח אותה, או לא נדע אותה בכלל. ואיך הוא עשה את זה? הוא עשה את זה במשך מאות שנים. בעצם חיסל את רוב האנושות שהייתה פה, הוא לא אמר לך שהוא חיסל אותם, באמצעים שאפשר לחסל גם היום, גם כן המציא להם מגפות, הזריק להם זריקות, כישוף, הטביע אותם, יש דרכים לעשות דברים. אנחנו פשוט לא מודעים להם. בקיצור, אותה תקופה של טעות, בעצם השתמשה בכוחות האופל, לפחות על חלק מהעולם, ובעצם בנתה את העולם שאנחנו מכירים היום. היא בעצם בנתה מציאות שקרית, מציאות מחושפת. הכישוף הזה תפס ותופס גם כרגע. רוב האנשים שסביבנו הם מחושפים. עכשיו, יש מילים נוספות לכישוף. אתה יכול לקרוא לזה היפנות, אתה יכול לקרוא לזה הנדסת תודעה, אתה יכול לקרוא לזה עיצוב דעת קהל, אתה יכול לקרוא לזה בשמות שהם המציאו במהלך השנים בשביל להסתיר את הכישוף. עכשיו תראו, מה זה בעצם הכישוף? איך הוא בא? ומה הוא נעשה? אבל אז קודם כל רק שניגע במקור.
אנחנו קראנו השבוע, בואו נפתח את זה רגע, קוראים עדיין, כי אנחנו ביום שני, ובפרשת שמות יש לך ואירה. שימו לב טוב. הוא אומר ככה, וידבר השם אל משה ואומר אליו אני השם, ואירה אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב, באל שדה ושמי השם, יהודי ווי, לא נודעתי עליהם. זאת אומרת, כבר בהתחלת הזה, יש פה הרבה שאלות שעולים. מה זה? זאת אומרת, אני נראיתי לאברהם, ליצחק ויעקב, בקל שדאי, ושמי יהודי ווי, לא נודעתי להם. אז זאת אומרת, יש פה כבר מציאות שאנחנו צריכים להתוודע ולהיוודע לה מאותו עולם שהוא עולם כישוב, שבו בעצם המציאות היא שהקדוש ברוך הוא יכול לדבר עם בני אדם. לא משנה עכשיו באיזה דרך של חלום או בדרך של... וכאן הוא מדבר למשה, שהוא נביא שלו. ואז הוא אומר לו, הוא כבר מביא לו את היסודות שבתוך השמות שמאויתים, זאת אומרת, יש מה שנקרא השם המפורש. באמצעות השם המפורש או שם אחר, שאנחנו יודעים שמשה, לפני שהוא מגיע, הרי אנחנו נלך קצת אחורה, ונראה, תראו, ואז לפני ש... שימו לב, אני לוקח סתם אחד, לא סתם, אלא אחד מהפרקים, ואחד מה... ויהי בימים הרבים ההם, וימות מלך מצרים, ויענחו בני ישראל מן העבודה. ויזעקו, ותעל שבתם אל האלוהים מן העבודה. מה זאת, איזה עבודה? היום אנחנו גם עובדים בעבודה, נכון? אולי אפילו אותה עבודה שעבדו במצרים. אבל... הם הציעו, הם הגיעו למצב שויזקרו בתעל שבתם אל אלוהים מן העבודה. וישמע אלוהים את נעקתם. אין פה זעקה. עכשיו יש נעקה. נעקה זה משהו יותר פנימי. זה משהו שהוא שומעים אותו רק באוזניים מיוחדות. ואז וירא אלוהים את בני ישראל וידע אלוהים. מה קודם הוא לא ידע? ומשה היה רואה בעין את יצון יתרו ואת חותנו. רגע, אני פשוט דילגתי על משהו, אני פשוט אחזור אליו. כתוב, ויהי בימים ההם ויגדל משה ויצא אל אחיו וירא בסבלותם. וירא איש מצרי מכה איש עברי מאחיו. ואיפן, זאת אומרת, הוא לא עושה שום פעולה חוץ מאיפן, כה וכה. וירא כי אין איש, ויח את המצרי ויתמנהו בחול. מה זה ויח? עכשיו, יש לנו עכשיו, תבידו, האיש מצרי היה בעצם איש יהודי, שהוא היה בעצם הנוגש של היהודים עצמם, מה שיש לך היום. יש לך שוטר, שם לך ברך על הצוואר, מפוצץ אותך ממכות מיוחד שאתה חרדי, אבל הוא איש עברי, כביכול. מדבר עברית, אולי יש לו גם ברית מילה. למה שלא שמת מסכה? מי ששכח או לא שכח. זאת אומרת, ויהר בסבלותם, זאת אומרת, שהוא ראה את הסבל איך יכול להיות שהם מעמידים מישהו ששומר על הישראלי עצמו. כתוב, מלכהו ורודהו. ומי זה היה? בעלה של שלומית בת דברי היה. טוב, בואו לא ניכנס לזה כרגע, ואיפן גוב אחורה, מה עשה לו בבית, ומה עשה לו בשדה,
ולפי פשוטו, כמשמעו, וירא כי אין איש, שאין איש עתיד לצאת ממנו. זאת אומרת, תבינו קודם כל מה קורה פה. מה זה וירא כי אין איש? זה לא מה שאתם חושבים שהוא פחד ממישהו. הרי משה, להזכיר לכולם, הוא בן מלך, גדל בבית פרעה כבן מלך. הוא נסיך במצרים. הוא לא סתם אישיות. הוא בקי בכשפים, הוא בקי בשינוי מציאות. אנשים רואים אותו צריכים להשתחוות לו. זה לא פשוט כמו שאתם חושבים. ואז משה, ואיפן כה וכה וירא כי אין איש, זאת אומרת, הפירוש האמיתי אומר, שכשלפני שהוא הולך לקחת לו את הנשמה, הוא הולך לראות שמהזריות הפוטנציאליות של אותו אדם שהוא הולך להרוג, ואיך הוא הורג אותו, תכף נגיע, לא יפגע בבריאה של הבורא. אבל הוא בדק, ראה כי אין איש. עכשיו, אותו איש מצרי, בכלל כל הסיפור הזה שאומרים ש... טוב, לא ייכנס כי זה לא קשור, אני רק כזה. וייך את המצרי והתמנהו בחול. עכשיו תראו. שאומר, להרגני אתה אומר. אומר לו אחרי זה, להרגני אתה אומר. מפה למדים שהוא הורג אותו במה שהוא אמר, במאמר. זאת אומרת, אנחנו צריכים להבין איך הוא הרג אותו? במאמר. אמר שם קדוש והוא מת. גם בלעם, גם מחשפים, יודעים גם היום, אם יש כאלה להרוג אנשים באמצעות כישוף, באמצעות אמירת שם קדוש. במקרה של משה שם קדוש, אבל יש את השם שמצד הסיטרה. עכשיו, אז פה, ואז לאן הולך? לכהן מדיין. כהן מדיין, שמה הוא? כהן מדיין, זאת אומרת, יתרו, הכיר את כל מערכות הכישוף שקיימות בעולם. את כל המערכות שיש בעולם. זה יתרו. מחשף על. המחשפי על שהיו אז, זה בלעם, זה יתרו, זה איוב, וזה פרעה. וכמובן, כל החרטומים במצרים וחכמי מצרים. עכשיו, אז קודם כל נתוודה למציאות מהתורה שיש לגיטימציה גם בפירוש הפשט שניתן להרוג או ניתן לחשף או ניתן לשנות את הטבע באמצעות דיבור ובהפעלת כוחות. עכשיו תראו מה שעקור. השינוי שניתן לעשות בטבע, או ניתן לעשות גם כרגע והוא נעשה עלינו. אותם אנשים, אותם שבתאים שהיום קוראים להם רודשי ילדים, אני לא אגע עכשיו בכל הסיפורים, אני רק אגע בדקויות של הראשי פרקים, כי כמו שאמרתי, זאת סדרה של שידורים או של ממש סרטים להביא ולהסביר איפה העסק הזה נמצא וקיים. עכשיו, כשאנחנו מתקדמים, אנחנו רואים פה מתוך התורה עצמה, והתורה מדויקת. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. תדעו, שאם יש לי מניעות, כמו שעכשיו שאני... זאת אומרת שיש דברים
שלא ראויים ש... עם סודות שלא ראויים שאני אדבר בהם. ולכן משתיקים אותי. אבל אני אגע במקרו. במקרו זה אומר ככה. אנשים שמחזיקים יכולת כישוף, יכולת שליטה בבני אדם, פועלים ברגע הזה, בדקות האלה, בשניות האלה, בשנים האלה, בצורה לגיטימית. רק הקטע שאף אחד לא מודע להם. ואם אתם רוצים לצאת לגאולה, אתם חייבים להיות מודעים למה שעשו לכולם. לא עשו בעבר, אלא עושים ברגע זה, ועושים כל רגע ורגע. ופה חייבים להבין איפה זה נמצא. בקיצור, אותם אנשים, אותם גופים, שהחליטו כבר כמה מאות שנים אחורה, לקחת את אותה שושלת של פרעה, ובעצם לקרוא תיגר על בורא עולם. הכל כביכול. אי אפשר לקרוא עליו תיגר, אבל הכל כביכול, כי הוא נתן להם. וכך הוא ברא את העולם בסדר שושלת הדורות. ואותם אנשים בעצם מנסים להביא את עולמו של הבורא לסיומו. עכשיו, איך הם עושים את זה? הם קודם כל צריכים לבנות עולם עם מסר אחר לגמרי. בניית העולם עם מסר אחר לגמרי היא בעצם ליצור מציאות שונה לכל דור ודור שנולד. הם בעצם מכחידים את הדור שידע קודם ובונים דור חדש, שזה מה שקורה בדיוק כרגע היום על אדמתה של ארץ ישראל ובעולם כולו. זאת אומרת, אומרים לך, תשמע, לך יש את ספר הספרים שהוא בראשית, שמות, ויקרא, במדבר, דברים. שם כל האמת נמצאת. יש לך תורה שבכתב ויש לך תורה שבעל פה. את התורה שבעל פה, שהיא יודעת איך מחשבים ואיך מבטלים כישוף, הם העלימו וגנזו. שתי תורות הוריד הקדוש ברוך הוא באמצעות משה. תורה שבכתב, תורה שבעל פה. אחד הוא שבר את הלוחות, ואחד הוא הביא אותה, ומשם פרשו אותה. אנחנו היום נמצאים בתורה שבכתב בעיקרה, ומעט מאוד מצויים בתורה שבעל פה. זאת אומרת, המקור היחידי שבו אתה תדע שהמציאות הזאת שונתה, ולי יש את השליחות היחידה בעולם לגלות אותה. ופה לא יעזור לכל הרבנים למיניהם ולמינם שמעתיקים בלי סוף. ואני אומר לכם, אלה שמעתיקים, ככה על הדרך, תביאו דברים בשם אומרם, וגם אם אתם רוצים להשתמש בזה, תבקשו רשות, כי זה לא השליחות שלכם. כי מי שבאמת רוצה להביא גאולה חייב להביא אותה בשם מי שאמר אותה. והגאולה, מכיוון שהיא נמצאת בפורים, אז מזכירים את מרדכי ואת אסתר, שההוכחה שכותבים האבות במשנה, להביא דברים בשם אומרם, זה מביא גאולה לעולם. כי את מי שהביא את הגאולה לעולם, זה היו מרדכי ואסתר, שכל הגאולה נעוצה בלהביא דברים בשם אומרם. ומביאים את החיזוק ואת הראיה בתומר אסתר למלך בשם מרדכי. הארבע משפטים האלה הביאו גאולה לעולם. עכשיו, ויש היום אנשים שמתרגלים להעתיק ולדבר ולעשות ולא מביאים דברים בשם אומרם. ישבת, שמעת פה שידור. אתה הולך מחר לקהל שבנית לך, או בפיסטוק, או באיזשהו
אתה אומר את אותם מילים. אתה ישבת, כתבת, שיננת והולך, אומר את אותו דבר. מה אתה רוצה להשיג בזה? זאת אומרת, זה יכול להיות הרבה מפורסמים, נכון? שכבר כמה שנים רק מביאים דברים ולא בשם אומרם, כשהם מעתיקים הכל. בקיצור, אז, ואם מישהו חושש לרגע שיש פה איזושהי בעיה של כאילו קנאת סופרים או איזושהי נחיצות להגיד את הדברים, אז זה פשוט, הוא לא מבין על מה הוא מדבר. מביאים דברים אך ורק בשם אומרם, וזה הדבר היחידי שמביא גאולה לעולם. הדבר היחידי שנאמר מביא גאולה לעולם. עכשיו, ופה אנחנו נצא עכשיו ונסביר את מה שבעצם התחלתי להגיד קודם על שתי התורות. בתורה שבעל פה והתורה שבכתב, זאת אומרת, משלימות זה, זו את זו. עכשיו, בכיוון שהצד השני השאיר פה בכוונת תורה סתומה, שהיא על כל מדרשיה היא קשה מאוד להבין אותה. זאת, וגם הגמרא, אתה יכול להחכים וללמוד, אבל אתה לא יכול לעשות עם זה כלום. זה כמו שאתה נכנס למטוס F-18 ואין לך טיפת דלק. זאת אומרת, בלי התורה שבעל פה, אתה לא יכול להתרומם בכלל, לא יכול לטוס, לא יכול לעשות כלום. זאת אומרת, וזה בעצם מה שהם עשו לנו פה היום, שבו בעצם מלמדים תורה בכל הארץ והעולם, כשאין בה את תורת הסוד ואת ידיעת הכישוף. ברגע שאין את זה, אז בעצם התורה חסרה מעיקרה ומהתורה שמשלימה אותה והופכת את הגאולה בעולם. ופה צריך להחזיק ראש ולהבין על מה אני מדבר. ואני פה אגע רק בעוד כמה דקות, לא רוצה להרחיב יותר, כי זה דברים שהם עמוקים, אבל אני רק רוצה להביא את זה לסיפור המסגרת. בסיפור המסגרת זה אומר ככה, שניתן לשנות לאנשים את החשיבה, לגוע להם בדעת, זה ניתן לעשות, וניתן להפוך. הרי התורה מלמדת, התורה והתנך שזורים בה, המון סיפורים שהם לא נמצאים במציאות של לומדי התורה בכלל. וחבל, כי הם לא מבינים שכל הגלות הזאת, אם אתה מבין איך הגענו לגלות, היא בשביל לגלות את מה שעכשיו אני אומר. כי הגלות, כשאתה מערים את הנקודה, וכל העולם, גם של הכישוף, תלוי בנקודה. והנקודה הזאת היא, קוראים לה את האות יוד, שהיא השם ששם מתחיל הבורא בעולם המופלא הזה, שהוא ברא ובורא ומתחזק ומחזק כל שנייה וכל רגע ורגע. וכשהוא מביא את הדבר הזה, מבחינת הרעיון של נבין על אותה נקודה, שכשהוא אומר לך, תראה, המשימה שלך שהגעת לכאן היא לגלות. אבל תדע לך, אתה לא יכול לגלות, אלא אם כן אתה נמצא במצב שהנקודה נמצאת הרבב, זה מספר 6 מבחינת ה... וגם זאת אות שמורכבת מ-6 ועוד 6, או משתי אותיות זהות. כי כל אות בעברית, נגיד שאומרים א' זה א' למד בפי סופית, וו' בנויה משני ווים. וו ועוד וו, ככה אתה אומר את זה. וגם מם בנויה ממם פתוחה ומם סופית, זאת אומרת האות מם, מם פתוחה ומם סופית. שתי אותיות שמקבילות, אבל זאת סופית וזאת פתוחה. אז, וגם אותו דבר המספר 6, 6 משתי אותיות. זאת אומרת, כל השאר זה 1, 2, 3, 4, 5, 6, שתי אותיות. אז השש הוא שתי אותיות, וגם הוו, שהספרה שמורכבת ממנו היא שש, ועליה עומד כל העולם, על השש. כי שש, מצד אחד זה שש,
אם עכשיו יעמדו שני אנשים, הרי אני עכשיו אצייר עיגול וקו. אתה תעמוד בקו ואני אעמוד בעיגול. אני אראה 6, אתה תראה 9. זאת אומרת, שנינו נמצאים בנקודה אחרת בזמן ובמקום. ולכן שתי נקודות הראות שאנחנו צופים בהן, היא תהיה מעמדת הצפייה שלנו. אם אני עמדתי כאן בעיגול, אז אני רואה 6. אתה עמדת שם, רק בקצה השני אתה רואה 9. זה התשועה, זה המספר מעל הטבע. והשש הוא בעצם המספר המציאותי, שהוא מורכב משתי שידים וגם מהאות וו שמורכבת מפעמיים וו. אבל זה יסוד בתוך הלימוד, שאנחנו מבינים שאת הכישוף או את שינוי המציאות עושים באמצעות חיבור של אותיות ודיבור ועברה וסגנון יציאת הדיבור וההגעה שבה וההגעה שבה והטעמים שבה וכל מה שקשור מיוצא מחמש מוצאות הפה. מוצאות הפה, זאת אומרת שיש לך את החך, את הגרון, את השפתיים, את הלשון ואת השיניים. אלו חמש מוצאות הפה. חמש מוצאות הפה יוצרות מציאות מקבילה של עצם עטייה ועברה ושינוי מציאות באמצעות חיבור של אותיות בעברית. ולכן כשאומרים, כשלוקחים את הארי פוטר או שלוקחים את כל מה שהם השאירו שריד מאותה יכולת כישוף, הם אומרים לך אברה קדברה. מה זה אברה קדברה? זה לא המשפט, אלא המשפט האמיתי שאתה אומר, אברה, אני אברה, יהיה בורא, כאדבר. זאת אומרת, אני אברה באמצעות הדיבור שלי את המציאות שאני רוצה להיות בה. וזה אגב, אני אומר את זה לכולם, שנוכל להבין, כשבן אדם חוזה שחורות, או חושב שחור, אומר אלה רעים ואלה לא טובים ואלה ואלה ואלה, המציאות שהוא ברא במו פיו תהפוך לו למציאות החיים שלו. כי באמצעות אותה ראייה של אותה נקודה שבה הוא ראה דבר שהוא ספק טוב, ספק רע וקבע את הדין שזה רע, זאת אומרת שהוא הפך את זה למשהו רע מאוד. עכשיו, הדברים האלה, הם צריכים להבין שגם המחשבה שלך והדיבור שלך, אם אתה חושב שלילי, זאת אומרת, נכון, אלה החב"ד אמרו, תחשוב טוב, יהיה טוב. זאת אומרת, אז אם אתה חושב טוב, אתה גם תיצור לפחות בדברים נכונים מציאות טובה. אבל פה אנחנו צריכים להבין את המערכת הזאת, איך היא פועלת. כשאתה מדבר בעברית, רק בעברית, אז אתה בעצם יכול להשתמש, אם אתה גם אדם קדוש וטהור, יכול להשתמש במציאות הזאת להגנתך. להגן עליך מאותם כישופים שעושים עליך האחרים, שאתה לא מודע להם. זאת אומרת, למשל, טבילה יומיומית במקווה הופכת אותך, גם לאישה אגב, הופכת אותך למוגן, הרבה יותר מוגן מאדם שלא טבל. וגם כשאתה נמצא בשליחות, או שהקדוש ברוך הוא בוחר באנשים שהוא בוחר בהם, הם יכולים, אתה יכול להיעזר בהם, להבין את המציאות הבורא מהדרך שאף אחד לא לימד אותך, מה שאתם עושים עכשיו בשיעור הזה. עכשיו, ופה חייבים להיות בתובנה ולהבין שבעצם העולם שאנחנו חווים ורואים הוא בעצם סוג של עולם שהוא לא אמיתי. מה זה אומר? שהוא עולם של שקר.
זאת אומרת, למה הוא בשקר ולמה הוא לא אמיתי? הנה, עכשיו הם חתכו לנו את השידור. עכשיו רואה את זה. אם זה לא יחזור, בוא נראה. חזר השידור, הם עושים שיבושים מכוונים. עכשיו תראו. אנחנו נתקלים בתורה עצמה, כבר בראשית, וכל מיני דברים שהם כנגד הטבע. אבל מתוכם צריך ללמוד את המציאות שיש את מה שאני אומר. למשל, רחל אמנו, החסודה והצדקת, גונבת לאביה את התרפים. מה זה תרפים? אומר רש"י, אנחנו מפרשים, יכולת הכישוף שלו. עכשיו, לבן, אחד המחשבים הגדולים, מה זה תרפים? איפה זה נמצא בסוד? איך מחשבים עם זה? איך הוא מבצע את מה שהוא מבצע? עומד יעקב אבינו, וזה לא במדרש, זה בתורה, ומפצל ברעתים, מפצל בלוז הענף. בעצם הפיצול בענף, בתוך המים, יוצר מציאות שהוא קובע כמה גדעים ובאיזה צבע יוולדו הוולדות שיצאו מאותם בהמות דקות, כמו העיזים והכבשים והכסבים. זאת אומרת, אתה רואה פה שיעקב אבינו משתמש בידע שאף אחד פה לא יודע, כי לא מלמדים אותם. עכשיו, ואני אקח אתכם למקום אחר. עצם הירידה לגלות נבעה מוויכוח מאוד משמעותי ומהותי על התוצאה של מה שאנחנו חווים כיום, ובעצם מאששת את מה שאני עכשיו אומר. אתם יודעים למה יצאנו לגלות? ועל מה הביא דיבתם רעה? שמפה, אתם יודעים על מה? אז קודם כל שתדעו דברים שלא נמצאים בשיחה היומיומית. כתוב שהביא דיבתם רעה אל אביהם. ומה זה הכותונת פסים? ומה זה בסיפור שיותר קדום של נמרוד, שיש לו חליפה מיוחדת, שהייתה אצל האדם הראשון בגן עדן, שהחליפה הזאת הוא יכול לצוד את כל מה שהוא רוצה. ואת החליפה הזאת נמצאת אצל נמרוד, שאיתה הוא מורד בבורא עולם, ואחר כך עשיו הורג אותו ולוקח לו את החליפה, ושם אותה לפיקדון אצל אמא שלו, שנותנת את אותה חליפה ליעקב בשביל לקבל את הברכות. זאת אומרת, החליפה יש לה משמעות אחרת לגמרי מאשר בגד. היא יכולה לצוד חיות ובני אדם, ויש לה ריח גן עדן, יש לה, זאת אומרת, רק בחליפה עצמה ולמדים כל כך הרבה דברים, וכל אלה נמצאים כבר בבראשית, שהם דברים שאתה לא שואל אותם היום ולא מתעניין בהם. אבל רק בשביל להדגיש, להבין שהמציאות שאנחנו חיים בה היא לא מה שחשבנו, כי אף אחד לא מלמד אותך. אז למה ירדנו? למה ירדנו למצרים? למה אנחנו נמצאים עכשיו בעבדות הזאת? ותבינו רגע למה. מהי אותה דיבה שמביא יוסף? ומפה מתחיל כל הוויכוח העקרוני. שימו לב. עומד יוסף, עומד יהודה. יהודה וראובן, זאת אומרת, ראובן הוא הבכור, יהודה הוא המלכות, שככה אבא מילא אותו. עומד יהודה, והאחים רעבים, עשרה אחים, והוא כהרגלו, אברה כדברה, מכיר מציאות,
בורא פרה. בורא פרה. איך הוא ברא את הפרה? מאיפה הוא עשה אותה? איך הוא עשה אותה? זה בדיוק על זה אני מדבר. דיבר, הגיע פרה. אומרת הגמרא, מה הדינה של פרה שירדה במציאות שהיא נבראה על ידי מי ש... בוא נקרא בשפה שלנו, כישף אותה, או הביא אותה. מה הדינה? זאת אומרת, היא צריכה להישחט כהלכה, עם סכין, או שאפשר להרוג אותה בדרך אחרת ולאכול ממנה. וזה מה שיהודה עושה, והאחים שלו עושים. הם לא מביאים, כי יש פה סתירה בין המחשבה של יוסף בהלכה עמוקה בכישוף, שהאם, ושם הוא מביא הוכחה, שהאם מצוות בני נוח, ששבע מצוות בני נוח, שעד אז לא אכלו את החיות או משהו כזה, וכשלא צריך, לפי דעתם של יהודה, לא צריך לשחוט אותה כהלכה. אפשר לאכול אותה. ואז הולך יוסף, ומביא דיבתם רעה, מהי דיבתם הרעה? שהוא אומר שבני השפחות, וגם, כאילו הוא מזלזל מעט בבני השפחות, ואוכלים עבר מן החי. זאת אומרת, לא נוהגים לפי שחיטת ישראל. ויש ויכוח, ויכוח הלכתי, אבל אני שם רגע בצד את הוויכוח, אני שם את הנושא. ירדנו למצרים בגלל סוג של כישוף שיהודה ברא בעצמו פרה. והאחים אכלו אותה, ויוסף הלך לאבא ואמר, תשמע, הם לא שחטו אותה כמו צריך. ויכוח הלכתי. אבל תיגעו רגע בנקודה החמה, מה שנקרא. הנקודה החמה אומרת ש... נעשה פה משהו שהוא מעל הטבע, והוויכוח הוא מעל הטבע. הוא לא נמצא בטבע, כי אתה לא לומד את זה בתורה שבכתב. אתה צריך להיכנס לדלת בתורה שבעל פה, ולהבין איפה הדברים אמורים. זאת אומרת, אם אנחנו נפרוט דבר אחרי דבר, וניקח ונבין איפה אנחנו מצויים בתוך אותה פרשה, הרי כל פרשה שעוברת, אתה צריך מלשון להיות פרש, פרש זה רוכב, פרש A, או פשרה, או להפשיר את הכל, פשרה, או פשרה או הפשרה, או שאתה בעצם לוקח את הדברים האלה למקום שפשר A, פרש A, את הרוכב לפי איזה אותו, זה שמו של השם. אז באותה פרשה, באותן פרשות שאנחנו אומרים כבר שהתורה מתחילה בהם, אתה מבין שיש מציאות אחרת. יש מציאות אחרת שהוא גם אומר, כאילו הקדוש ברוך הוא בשנייה אחת חותך את הכל, אומר להנחה שאני מוריד לך את הרגליים, אתה הולך על גחונך, אפר תאכל, והאדם יצטרך לגמור את החיים שלו מאפר בת אלא אפר תשוב. זאת אומרת, ויש עץ שהוא עץ דעת טוב ורע, הכל מתחיל כביכול מתוצאה של דברים שאתה לא מכיר. אתה מכיר עץ הדעת טוב ורע, ואומר לך יותר מזה, יש עץ, אתה לוקח מהפרי שלו, אתה חי לעולם. זאת אומרת, אלו דברים שלא נמצאים בהיגיון, לא נמצאים בלימוד. למה לא מדברים על עץ החיים? למה לא מדברים איפה הוא נמצא? איך הוא נמצא? איך שותלים עץ כזה? ממה הזרע שלו? ואיך אתה, נגיד, יש לך עץ חיים כזה, לקחת, מה עשית עם הזרעים? זרעת אותם ובראת עוד הרבה עצי חיים? זאת אומרת שכל מי שיוכל יחיה לנצח? זאת אומרת, אין בתי מחלות, אין כלום. זה שאלות רציניות ואמיתיות שנמצאות בתוך
הכיתוב הוא בתוך המציאות עצמה שהבורא מביא לך, ואתה בכלל לא עצרת אף פעם לחשוב עליה, ולא לנתח אותה, ולא בשום ישיבה, ולא בשום מקום, אלא רק כאן אצל חיים עיקר, שעושה את שליחות החלבן. בקיצור, הדברים האלה נמצאים בתוך ה... רגע. אני לא יודע למה דנה מתעקשת כל הזמן להכניס את השטויות שלה. אני פשוט כבר יוריד אותך, אני לא צוחק. כבר אין לי כוח לענות לך, כי זה שטויות. אין דבר כזה, התורה כתובה כפרדס. פשט, רמז, דרש וסוד. שהדרש הוא בא מתוך אותה תורה שבעל פה ולא כתובה בסיפורי מעשיות. וגם אם מסיפורי מעשיות, בכל אות ובכל מילה, נעוצה בחוכמה שהיא מתפרסת רק למי שיכול להבין אותה. זאת אומרת, מה שאת כותבת פה זה כפירה ממש. ואין, אני לא רוצה, כאילו, את בכוונה כאילו, נכנסת לתוך שיעור ומשבשת אותו. זה, את עושה לי את זה לא פעם ולא פעמיים, ואני לא נמצא איתך יותר בסיפור הזה. אני, יש דברים שמכבדים את הרבי, מכבדים את מי שצריך, זה, את לא חייבת לא להיות פה ולא לענות. ואני, עד כאן, אומר, אם לא אני מוריד. מספיק עם הדברים האלה. זה, מהמקורות שאת למדת, ייקח לך עוד שנות אור להבין מאיפה אני למדתי. זאת אומרת, כל עניין שאת מתווכחת או מטריסה, אז את לא מבינה שאני לא יושב פה מול ספרים. הקדוש ברוך הוא נתן לי שליחות. אני לא מספר פה רעיונות והגיגים. אני מזכה את האנשים ומזכה את הבריות עצמם להיות ולחזור לתובנה שבה אנחנו, נקודת ההתחלה, שבה אנחנו צריכים להתחיל ולהיות. ואני לא מקבל יותר את ההתרסות האלה, אני לא מקבל יותר את היציאות האלה, ואני לא מקבל יותר את, את כל הדברים האלה שבאו בסך הכל לפגום, או להביע איזה דעה שהיא בכלל לא, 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 לא משלנו, מה שנקרא. טוב. בקיצור, הדברים האלה הובהרו ולא צריך להמשיך בהם יותר, חבל שזה משבש שידור. רק שנייה, אני מנסה את המופלטה, אבל אני אומר מדנה, היא בחורה בוגרת ושלא תיכנס לשידורים, יותר טוב שלא לא ניכנס איתה לוויכוחים האלה, אנחנו מכירים אותה, אז אני, בואו נכבד אחד את השני. אני, זאת לא ביקורת. את פיתחת לעצמך דרך לשבש ולהתיר בפה את דעתך שאני לא מקבל אותה, כי היא מבחינתי כפירה מוחלטת. זה לא שאני לא מקבל דעה של מישהו אחר. אם היית מביאה לי איזשהו משהו מלבד התרסה, הייתי מתמודד איתך. אבל אחד, תראי איזה הפרעה עשית לשיעור. זאת אומרת, הוצאת אותי מריכוז, הוצאת את הקהל מריכוז, וזה, אני לא יודע איזה דין יש לך בשמיים, אם יש לך, יכולה לחלץ מזה. תחשבו לפני מה שמדברים. זאת לא ביקורת. ואף אחד לא מוכן לקבל ביקורת. כתוב, איפה שמבקרים את הרב, אין יראת שמיים במקום הזה. איפה שלא נותנים כבוד לרב. לבקר את הרב שעושה שיעור, זה חוצפה. ואת מחצפת ומתחצפת, ואני מבקש ממך לעזוב את השידור שאני לא אצטרך לעשות לך חסימה. שום דבר אחר לא. ואני לא סולח על זה. זה כבר הגעת, זה כבר שנקרא, הקדשת את השיעה. במקרה הזה זה הגזמת לגמרי בשפה שלנו. בקיצור, העניין הזה של לימוד הסוד הפנימי שנמצא בתוך אותו פרדס, הפשט, הרמז, דרש וסוד. זאת אומרת,
הוא נמצא בתורת ישראל כחלק מתובנה והבנה להבין איך המציאות בעצם פועלת מאחורי הקלעים. וכשלא מצליחים להבין את הדבר הזה, או לא מצליחים לשים אותו בשרשרת הקדימויות של מה בא לפני מה, או לאיפה זה שייך בתוך המערכת, אז בעצם מאבדים באלף את כל התורה עצמה. בקיצור, אז הדברים האלה מבחינת הרעיון, אני מנסה עוד להגיב לה. טוב, רק שיש כאלה שנכנסו עכשיו לשידור, אז ערב טוב לכל מי שנכנס עכשיו. אני רק רוצה אבל להמשיך בדברים שנאמרו, שנוכל להבין יותר את המציאות, איפה אנחנו חיים בה ואיך הצליחו להשתלט פה על עם שלם. ואנחנו נצטרך להגיע לפרשה אחרת בתורה שקוראים לה בלק. מי שלא יודע שבלק הוא נקרא, הארגון הזה של המחשפים העולמי, הוא נקרא קבל. קבל הוא בעצם בלבול של אותיות בלק, הפיכת האותיות. זאת אומרת, הארגון הזה שהשתלט על העולם הוא נקרא הקבל, וכשהוסיפו לו תורת A, אז זה גם קבלה. עכשיו, הקבלה היא תורת הסוד. יש כמה סוגים בקבלה. יש קבלה למה היא נקראת קבלה? כי היא התקבלה בעל פה, ובעל פה זה מאבא לבן או ממורה לתלמיד, והיא מאוד מצומצמת, במיוחד בשנים האלה, שבה בעצם לא רוצים שתדע את הסוד, כי אם תדע את הסוד תוכל להשתמש בקבלה המעשית על מנת לבטל את הקבלה, או את מה שעשה לך הקבל בכישופים שלו. בשביל לייצר כישופים ובשביל לעמוד בה, אתה חייב להבין מה זה כישוף. ובשביל להבין מה זה כישוף, זה לא נעשה את זה כמובן עכשיו, אנחנו נכין על זה סדרה בעזרת השם, שהשם ייתן לנו את הכוחות ואת היכולות ואת הידע, כי הידע על הכישוף, כמו שאמרנו, הוא בעל פה. אי אפשר להוריד אותו לרזולוציות של כתיבה, או להבין בכלל איך אתה יכול לשנות מציאות באמצעות מילים ואותיות. שאם אתה יודע נכון לעשותם, אז אתה יכול, זאת אומרת, יש כמה מוקדים שאיתם מחשבים. המוקדים האלה נמצאים בגוף האדם, וזה מתחיל בעין שלו. בעין, או זה יותר נכון, מתחיל בעין השלישית שאנחנו לא רואים היום. זאת אומרת, לכן, כשאתם רואים את הסמל שלהם, זה העין, זה העין שהחסירו לנו. כי גם לנו הייתה את העין הזאת. יש לנו את שתי העיניים שאנחנו בהם רואים. הרי כשפותחת פרשת בלק, יש בה המון סודות על העניין הזה, ושם מוחזק הכל. כי בפרשת בלק היא לא פרשה רגילה בתורה שמתעדת את יציאת, את התאבות עם ישראל, או התאבות העולם, התאבות עם ישראל והיציאה, וכל מה שעם ישראל עובר בדרך. לוקחים לך בפרשת בלק שני מחשפי על שיש להם עוזרים, כמו שלפרעה יש את החרטומים, את החכמים, ואת כל אלה שעוזרים להם שם. ובלק זאת פרשה שלא שייכת לתורה, שבאה לקלל עם שלם. לקלל זה לקשף. ומה שהם עשו שם בתקופה הזאת, הם כישפו עם שלם. והפרשה הזאת מתעסקת והיום ממש, ברגע הזה שאנחנו מדברים. רוב האנשים, כולל אלה שגם צופים פה, מחושפים. עכשיו, איך אני יודע שהם מחושפים? קודם כל,
השם נותן לנו, נתן לכמה אנשים, יכולת זיהוי של אדם, האדם שסובבת אותו, אותה עין שלישית. אמרנו, כתוב על אותה פרשה של הרב מחשבים הזה, שקוראים לו בולע העם, מלשון בלעם, שהוא בא לבלוע את כל העם. ויש לו את הרשות ואת היכולת כמעט לעשות את זה. הרשות, היכולת להבין, לקשף עם שלם, זאת אומרת, ולגרום לו אפילו להיחסל, זאת אומרת, הוא עושה את זה באמצעות, כתוב נאום הגבר שתום העין. זאת אומרת, ואתם מכירים את הסמל הזה של העין שנמצא היום בכל מקום. ומה היא אותה עין? זאת אותה עין שלישית שבה בעצם אנחנו יכולנו לבנוע את הכישוף הזה. בשביל להוריד לנו את העין השלישית, כשנולדת קיבלת זריקת חיסון שהיא הראשונה ששיבשה לך או ביטלה לך או השמידה לך את היכולת של החוש הנוסף של העין השלישית. בנוסף מה שמשמיד או את העין למי שלא קיבל את הזרקייה או מי שלא אתם רואים את השידור או שכי פה נראה לי שיש שיבוש נעלמו לי התגובות בסדר. עם השעה כבר. טוב. העין השלישית, השיבוש שלה, מלבד הזרק, היא השאלתנו, נמצא בהחדרת ובשיבוש התדרים שנמצאים במים. המים הם חלק ממערכת הכישוף. מכיוון שהאדם בנוי רובו ממים, אז יש הרבה כשפים שנעשים באמצעות המים. ואני יכול להגיד לכם שעם ישראל, אחד מדרכי הכישוף הגדולים שעובדים לו על הדעת, על הדעה ועל המציאות שלו, הם ההחדרה של חומר ש בא נגד הבורש, כתוב לו פלו, מלשון פול, ליפול, אור. שהאור שיש בך ייפול. והם קוראים לזה פול אור. פלו אור. פלו האור שיש בה. ואז הוא נכנס למים עם הרעל הזה. הרעל הזה לא רק שהוא שורף לך את העין, החוש המיוחד הזה של אותה עין, הוא גם בנוסף מסרטן אותך בגידולים סרטניים. זאת אומרת, כזה חלק מהכישוף שבו אתה בעצם נותן קורבנות אדם. בשביל לקלל, אתם יכולים ללמוד מהפרשה הזאת שנקראת בלק, שכל אותם מחשבים הולכים ומקימים מזבחות. יש סדר מסוים של מזבחות, סדר מסוים של עיזים במיוחד שמקריבים למולך, ומשם יש לו את האפשרות לקלל. עכשיו, קודם כל, זה לא של מה עושים, שעוד מה עושים. בשביל, תדעו לכם, שאין דבר שנקרא עוני, אלא, אין אני, אלא בדעת. כשאתה, האני האמיתי, הוא שאין לו דעת. אני מביא בשיעורים האלה כבר שנים גם ידע וגם דעת. ודרך הידע והדעת
גם אפשר למצוא את התשובה מה לעשות. אבל קודם כל, כשאתה רוצה לצרף אנשים לקבוצת עשייה, לקהילה, ואתה רוצה לבנות משהו חדש בתוך העולם המחושף הזה, אתה צריך קודם כל לשחרר את האנשים שאיתך מהכישוף. אחד מהדרכים של, שהקדוש ברוך הוא נותן לי את הכלי הזה לשחרור מהכישוף, הוא בעצם להביא את המחושף לידיעה ראשונית שהוא מחושף. ומה זה חישוב ואיפה הוא פועל? כי ברגע שמסתירים לך כל השעות והזמנים והזמן שאתה חווה, ואתה לא מבין שהכל סביבך מציאות רבודה, מציאות רדודה, מציאות לא אמיתית. כי אנשים היום פוסעים בשבילים מדוגמים שמובילים אותך לאן שהם רוצים להוביל אותך. האדם ששייך לטבע, שהוא נקרא אדם מלשון אדמה, לא דורך על האדמה, הוא דורך על שכבות מבודדות שמאבדות את הקשר בין האדם לאדמה. וברגע שאתה מבודד מהאדמה, אתה מקושף. מתי אתה יכול להסיר אחד מהדברים שאתה יכול להסיר את הכישוף? היא ללכת יחף על חול לפחות כמה זמן ביום. ואתה ככה יכול להוריד, ועכשיו באמצעות הידע שאתה קיבלת פה בשיעור הזה, אתה גם מבין מה עושים. עכשיו, אי אפשר לפרט פה בשידור, כי אני נעקב, אנחנו נעקבים, ולכן, ראיתם, משבשים שאנחנו מביאים את הדברים לדברים שקשורים אליהם, ולכן, מה שאנחנו נצטרך לעשות בעזרת השם, להקים קודם כל את האתר השמור לפחות, שבו נוכל להעביר בלי שיפריעו לנו. בו נוכל לשדר לעשרות אלפים או מאות אלפים או מיליונים, שקודם כל יבינו על מה מדובר. כי את השידור ואת השיעור הזה לא תשמעו בשום מקום בעולם. וכל מי שמחר יחכה, יעשה חיקוי, ולא יביא את הדברים בשם אומרם, הוא מסתכן פה. כי הפעם זה כבר לא לגנוב איזה משפט או שניים, פעם זה לגנוב מהות. ואני מדבר לכל הרבנים האלה ששומעים ומקשיבים לשידור הזה, ומחר חושבים להעביר את זה אצלהם, מה שהם עושים באופן תדיר כל הזמן. שולחים לי אפילו שידורים של אנשים, איך הם משתמשים באותה מילים, ממש באותה מילים שאני משתמש בשיעור, זאת אומרת, רמת ההעתקה היא לא כבר ברמה של, אתה יודע, לשנות את זה, אלא ממש כמו שהם שמעו את זה בשיעור. וחבל, חבל מאוד שאנשים האלה לא באים ולא באים לעזור, אלא לוקחים את הגאווה ואת המקום שהקדוש ברוך הוא הכי שונא את הגאווה, לוקח אותה ובזה הוא לא מביא דברים בשם אומרם. טוב, עכשיו אנחנו רק נמשיך פה בדברים האלה שתדעו שהעולם או התורה עצמה, אמרנו על פרשת בלק או הקבל או מה שיוצא מזה עם אותיות קבלה, זאת אומרת היא בעצם הפרשייה שהכי מעסיקה אותנו עד הרגע הזה, כי המציאות שלה פועלת עלינו והיא לא סתם נכתבה בתורה, ועליה צריך להתמקד וכל השנה ולהבין בעצם את היסוד הזה שבו אנחנו מתבדלים מכל העמים, את השמירה המיוחדת שיש לבורא עלינו, בין כל החושך הגדול הזה, איך אנחנו מצליחים להאיר את העולם. וההערה הזאת של העולם באלף, היא בעצם להביא את המהות הדעת והידיעה. השיעור כמו זה למשל, כשהוא יהיה משודר למיליונים, אז הוא פותח את המוח, את החסימות, לתובנות והבנות, על מה בעצם מדובר פה. ובעצם הידיעה עצמה, היא בעצם כבר פותחת את הפתח הראשון להיחלץ מאותם,
כישופים או כאלה. זאת אומרת, פה נגעתי, מה שנקרא, בקצה המזלג, נגעתי בקצוות, יש פה פתח ללמד אתכם במאות של שעות איך הכישוף פועל, מהו ההיפנות שהוא תוצאה של כישוף, מהו הסמלים, מה הדגלים, מה המשולשים אומרים בדגל, מה הסימנים אומרים, מה זה כתב חרטומים, מה זה פירמידה, מה זה משולשים. אתם תהיו בהאזנה, בהקשבה. אנחנו בעזרת השם, הייתי רוצה גם להדפיס חוברת או ספר מיוחד שיגיע לאנשים. כמובן שאני אזדקק לתרומות, אני אזדקק לסיוע וביד רחבה, ושאנחנו נוכל להפיץ את הסוד הגדול לצאת לגאולה, והוא איך מתירים את הכישוף של עם שלם, את הכללה שרובצת על עם שלם. וזה בעצם תשתית, יסוד, מהות כל הפתרון של עם ישראל. ותהיו קשובים, תעקבו, אנחנו נסדר את הנמצא מקום לאולפן. אני שוב, אני אומר עוד פעם, בשביל שנוכל לבצע ולעשות ולעזור ולהציל ולהקים עם שלם מהביצה התובנית שהוא נמצא בה. ואמרתי לכם, אם עד פורים, תזכרו טוב, לא נבצע פה שלבים רציניים בגאולה הזאת, אנחנו נספוג פה תקופה ארורה וקשה ביותר, שאני מקווה שלא נגיע אליה. אנחנו ממתיקים את הדינים בהר ציון, אנחנו משנים הוויות שלמות פה, מוצאים את החיילים, התפללנו כל כך בראש חודש על החיילים. היום התבשרתי, ביומיים האלה אני כבר קיבלתי את זה בשמיים בדרך אחרת, שהתפילות התקבלו ויוציאו את החיילים מעזה. ותדעו לכם, אנחנו לא באים לספר פה סיפורים ולא להרשים אף אחד. אנחנו פועלים מכוחות עצומים בשליחות של מלאכים ממש. ומי שהיה בהר ציון הרגיש את הכוח הזה שהיה בראש חודש של שבט, שהוא ראש חודש חשוב מאוד. ותדעו שליל הסדר של שבט, זה נקרא ליל הסדר, כי בו, אנחנו נדבר על זה עוד, הוא גם כן חלק חשוב מאוד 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 לגאולה, וחשוב מאוד מאוד להתרת הכישוף. ולכן גם על הסדר של ט' ו' בשבט ננסה אפילו להקים איזשהו אירוע, מי שיוצא, וזה אירוע חשוב, וגם כן לביטול דינים וגזרות. טוב, אנחנו נגענו על קצה המזלג, אבל אני מקווה שהחכמתם, מקווה שהבנתם. מי שנכנס באמצע השידור, כדאי שיחזור להתחלה ויראה את הכל מההתחלה וישמע אותו פעם נוספת. יש פה הרבה דברים שאמרתי, אני רק נגעתי עכשיו בקצוות, אבל בעזרת השם אנחנו נפתח את זה ונרחיב את זה. ואני מודה מראש לכל אלה ש, כמו שאמרתי, ביקשתי על כל תורם ועל כל תורמת, שהקדוש ברוך הוא יענה לכל תפילה ולבקשה שלכם, שיתקיימו באמת ובתמים וברצון. וזהו, ופה ניפרד, ושיהיה לילה טוב ומבורך בשמחה לכל עם ישראל. אנחנו נמצאים בתקופה מיוחדת מאוד, וכדאי להבין ולתפוס את השעה הזאת, כי היא לא חוזרת. היא לא חוזרת. זה המלחמה במתייבנים, והמלחמה דרך האור הקטן, שאור ואור ואור הופכים לאור גדול. זה, תחשבו על חנוכה כל הזמן, כי בין חנוכה לפורים, מהשמיר השמיני עד פורים, אור גדול מצטרף, אבל רק כשהאורות הקטנים
מתאחדים אחד עם השני. ו... כי אני מדבר 3 שעות. התחלתי ב9:30 בערך, ועכשיו 12:30. אני יודע שרגילים שהשיעור בדרך כלל מאוחר, אבל אני התחלתי מוקדם כי מחר יש עוד מה לעשות או דברים, אז השם יעזור לכולם. מי שנכנס באמצע, כדאי לא לחזור אחורה, ואז כאילו זה שידור חי. אלא טוב לכולם, השם ישמור וירחם ויציל ויברך את כל עמו, אמן ואמן.